בשביל להיות ראויים לקבל גאולה, צריך שאדם יהיה לו כלים, קודם כל. וצריך שהכלים האלו יהיו זקים ותאורים. אז יש הרבה דרכים. יש תפילה, יש תורה. יש בתוך התורה מלא מכמנות התורה. מוסר, גמרא, עבודת השם, חסידות. יש איסורים גם, וגם האיסורים מתחלקים. יש איסורים בגוף, יש איסורים בנפש. יש איסורים שיש לו בתוך הבית, עם אשתו, יש איסורים שיש לו מילדיו. יש איסורים שיש לו משכניו. יש איסורים כלליים. וגם באיסורים יש גם מלא מלא חילוקים. כל אחד ואחד, השם זורע בו נקודה מסוימת, שבנקודה הזו צריך להתמודד, וזאת הנקודה כשאתה או כשאת תזכי להתגבר עליה, זה הכלי שלך לקבל אור משיח. עד אז לא ייתכן שהם יוכלו לקבל את אורו של משיח, כי הם לא זכים וברים לקבל את האור. אז הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, סיבת הסיבות, עילת העילות, בורא עולם מגלגל דברים בעולמו, עושה מהלכים, בכל מיני סיבות ונסיבות משונות. זה יכול לבוא דרך, כמו שראינו עכשיו, שהשם החליט פתאום שיהיה 10 חודשים הקורונה, והשם החליט שמהקורונה הזאת הם ילכו איתה עם כל הכוח, כן? ויהיה הפחדות ודמיונות ומה שאתה לא חולם, כאילו. אפילו אם באמת זה היה אמיתי, שבאמת זה הורג כמו שהם אומרים וכולי, עוצמת הפחד והרעדה זה פי אלף ממה שזה באמת. זה השם החליט אבל. זה שזה עובר דרך אנשים שהם שלוחים, שלוחים דה סטן. לנו אני אעסק איתם. אבל כל זה מערכת אחת שלמה להביא אותך לסוף הניתוח, שתצא מהניתוח בריא, תעמוד על הרגליים, תאמר תודה רבה לרופא, שזה השם. התפרים יתאחו, הכל יתאחה, ואתה תהיה במצב הרבה יותר טוב מלפני כן. כי זה ניתוח. השם עושה ניתוח לעולם, כללי ופרטי. כל אחד ואחד מאיתנו זה ניתוח. ובסוף, מסתיים הניתוח, הסכמים, חדר התאוששות, שבוע, שבועיים, קצת עושים כל מיני תנועות ועניינים שחררים, דגעו, ואז נכנסים למהלך אחר לגמרי. זה השם עושה. אבל, בעזרת השם, בשביל באמת לעמוד בקו הזה, שבורא עולם תופר, צריך להיות חזק. ובשביל להיות חזק, צריך להיות מקושרים לאמת. צריך לזרוע את האמת בבית. אדם לא יכול להיות חזק אם הבית שלו רעוע. אין מצב כזה בעולם שיהיה חזק. אני אם היה לי אישה מאחורי בלי הנהלה שעומדת בכל המגבה אותי בכל הדברים, והיא עושה עוזרת לי מאחורי הקלעים בהכל, לא הייתי יכול לעשות שום דבר. עם כל הכבוד, אפילו שאני מחובר מאוד בלי הנהלה לתורה, ואפילו למורנו ורבנו הצדיק, בלי אישה מאחורה שהולכת איתך בקו, זה לא שייך. אי אפשר לעשות כלום. אתה יכול לעשות קצת פפראצ'ה, אתה יודע, חודש, שנה, שנתיים, יראו אותך כוכב עולה, כוכב יורד. בלי הנהרה לשרוד למעלה מ-20 שנה, אי אפשר. אבל כשיש לך מאחור הבית שהוא זרוע נכון, באמונה, בתורה, בתפילה, עבדת השם, כל אחד לפי בחינתו, כן? אז אדם יכול לעבור גם את הניסיונות וגם לראות את הדברים בהלך הנכון, ולא בבלבול, כמו שאנשים שבחוץ מסכנים, כן? אנחנו לא דנים אף אחד ולא מתגעים על אף אחד. אבל אתה רואה שגם אנשים שהם נקראים כביכול במרכאות אנשי תורה נופלים תחת הניסיון הזה. זה פחד. זה פחד לראות את זה. אנחנו רואים קצת עומק. אנחנו לא מדברים על זה, ודאי לא מול טלוויזיה. כי אי אפשר לדבר על זה. אבל לראות אנשים שהם כביכול רבנים גדולים וגם אותם מתאים. זה מפחיד. זה ממש כמו שהגמרא אומרת. שם בגמרא בשבת, הביא את זה הרב אמרמי. גמרא בשבת ידועה. שהגמרא שם מספרת שהשטן לא יודע מה לעשות, ידע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, עכשיו הולכים לקבל תורה. אז אמר השטן, וואלה, אמר לבורא עולם, מה אתה צריך אותי בעולם? למה בראת אותי? מה זה? לחינם. מה אני יכול לעשות? הם מחוברים למשה רבנו, לאהרון הכהן, 70 הזקנים, כל הבחורות מחוברות למרים הנביאה. עכשיו הורידו תורה מהשמיים, אז אני נבראתי לחינם. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשטן, לך תעשה את מה שאתה יודע לעשות, בכלל. תנסה אותם, תבוא עליהם. הוא בא עליהם בציור מבהיל, אם אתה מסתכל על זה. לפני חטא העגל, משה רבנו אמר להם, אתם רוצים תורה, אמרו נעשה ונשמע. משה רבנו עלה לאלוקים 40 יום, אמר להם עוד 40 יום, אני חוזר. זה גמרא שכולם מכירים. בסוף ה-40 יום, כי בכל ביום שצריך משה רבנו לבוא, בא השטן ובלבל את העולם, זה לשון הגמרא.
מה עשה? אומר את הגמרא, החשיך את העולם בחצי היום. 12 בצהריים חושך. ואז כביכול מה? באו ערב רב. ואמרו לעם ישראל מבפנים, ערב רב אחרי גם התגיירו. אבל זה ערב רב, איך שלא, יש לך חבר, ואלך יש חברה, והיא טובה והכל וכו', אבל את יודעת גם שהיא לא טובה. תגידי לי שאת לא יודעת, את יודעת, כי היא מבלבלת לך את המוח לפעמים ואומרת לך דברים שלא צריך לומר, היא מכניסה לך הרס. זה בכל דור יש לנו איזה, חבר'ה. אז באו ערב רב ואמרו, בוא נה, איפה משה? לילה, הנה, למה לא ירד? אולי קרה לו משהו, והנה התחיל כאן ספחת עכשיו. אולי קרה משהו למשה. איך ידע, אולי היה, אתה יודע, משה הוא צדיק, אנחנו אוהבים אותו, כולנו, משה רבנו, משה רבנו. אבל אולי שרפו אותו. אתה יודע, מלאכים, עניינים, בלגן, מסוקים, מצלמים מלמעלה. סגר, סגר, מסכות, מסכות, תפחדי, תפחדי. זה מרפא את הקורונה. ואיפה אנחנו, באיזה סרט אנחנו חיים בכלל? ככה עשו להם. אז הכניסו להם חריץ, באמונה קטן, לסתות מהאמת. טיפה. הם לא סתו מהאמת, הם הלכו עם השם ועם משה. אבל נכנס פה משהו מהדאגה והפחד. קצת. השטן ראה, הועיל ונכנס משהו קטן, תפר להם את הציור הבא. מה הציור הבא? כולנו יודעים. ראו את מיטתו של משה רבנו פורחת באוויר, והוא מת, הם רואים עכשיו. ומנחי השרת בוכים, שמשה נפטר, נו, לך תעמוד אתה מול ציור כזה. חבר'ה, בציור הזה, תקשיבו טוב, מי טעה? גדולי הדור. לא אתם, בא לבתי. גדולי הדור טעו. מה אמרו? זה האיש משה, אשר הוציאנו מצרים, לא ידענו מה היה לו, הלך. אז מה עושים עכשיו? ואז מי עתק לך את השטן? עגל. השתדרג מיד, מה זה? לא עגל, עוד הפעם, לא עגל בגלל שאין אלוקים, הפוך. הפוך. משה רבנו אומר את הגמרא, הוא היה מתווך. בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא. העגל יהיה מתווך במקום משה. אתה מבין? אז אם אין לך את הרב פינטו, את לא יודעת, זה רב אחד צדיק, יש לך את ביבי נתניהו, מה הסיפור? הוא צאצא שהגול מבין נא אחרי הכל. מה? מה את אומרי שלא? הכל אמת. מה? והסרטון הזה שלחו לך מהרב ההוא, לא רוצה להקציב שמות של רבנים כזה מצולם. אבל רבנים גדולים כביכול. תשמע, אם לא תעשו ככה וככה, ככה וככה. רבנו, מה קורה פה? וואו, איפה האמת? איפה האמונה? איפה הדבקות? איפה השם? איפה האמת של המקרה שקורה מולנו? נאבדו הכיוונים, עם ישראל התבלבל. מה הם עשו אחרי? כולכם מכירים את הסיפור, גם הבנות מכירות. כולם חטאו בעגל. משה יורד, 6 שעות אחרי. אומר, מה זה? מה, איפה כולם? מי מחכה לו היחיד? יהושע בן נון. הוא אומר לו, איפה כולם? הוא מגמגם לו, מה יגיד לו? משה רבנו אמרו לו, אני שומע קול ענות. אני שומע קול של מסיבה, מה קורה פה? בוא נה, בן אדם ירד עם אור על הפנים מפחיד, עם תורה בידיים, מה אתה מדבר? עכשיו ירד מאלוקים. הוא הולך לקצה ההר, הוא רואה עגל מזהב, ועם ישראל רוקדים נשים וגברים יחדיו סביב העגל. כל דור ודור זה חוזר על עצמו. ופה מיטה, גדולי העם. גם גדולים יכולים לטעות. אומר רב חיים שמואלביץ, אין לך דבר שגורם טעות לאדם יותר, שימו לב, מניסיון הפחד. ניאוף, ניאוף, זה קטן מול פחד. מה זה ניאוף? קצת מתחזק שמירת העיניים, לימוד תורה, מעיף על זה הציד. תביא לי בחורה אחרת, מקיע, נלך עם פה. כמה ניאוף? ניאוף זה לאנשים הרשעים ברחוב, כן. אבל אדם שקצת קצת תורה, מה זה זה הצידה? ניסיון העושר והממון, שופך קצת צדקות, שובר את הלב בצדקות, מוריד את האהבה של הממון. בעלות אהבת ממון אומר שצאת 10,000 ונותן 50,000. מחנך את היצרה שלו. פעמיים שוב שהיצרה היה עוזב. אבל פחד? מי יכול להתמודד? פחד. גוף קשה, אומר את הגמרא, פחד שוברו. הפחד שובר את הבן אדם טוטלוס. הבעלה, הפזיזות. אמר שלמה המלך היא מהשטן. הנה ניסיון 10 חודש, ושוב פעם אני לא יכול לדבר, אני מדבר בקודים. זה מפחיד, אני בתור איש תורני קטן, 25 שנה שתמיד הלכתי על פי האמת, אני מסתכל במצע ממולי, ואני מדבר עם הרב בשיחות נסתרות, אתה יודע מה שנקרא, לא מול וואטסאפ ומול עניינים. אני נבהל, אני אומר לרב, מה זה? א' ב' ג' ד', הוא אומר לי, כן, ראית?
אבל איך גדולים, אומר לי רבי חיים, תקשיב טוב, העולם נמצא בטירוף. טירוף. זה מזכיר לי את הסיפור של מרדכי ואסתר. בול, בול, אחד לאחד. עוד חודשיים יש לכם פורים. זה מה שהיה גם אז. מרדכי היה בתוך הסנהדרין. כן או לא? כמה אנשים יש בסנהדרין, אריאל? קטן, גדול. יש גדול 120, נכון? 120 איש. חכמים מופלגים ומרדכי יהודי ביניהם. גזרת מלך? מה? אני עושה משתה. גיא יחיד לעשות משתה. טוב, משתה כמה ימים, גיא? חצי שנה משתה, חשברוש. ביבי ואחמד טיבי וגנץ עושים עכשיו משתה. כמה ימים? חצי שנה. עכשיו יצא כל אחד כרוז לבית. לא חיסונים, חיסולים, את חייבת להתחסן עם הכולך את הרישיון. משהו יותר, יותר חזק. כולם צריכים להגיע. המלך הזמין. אז עם ישראל צדיקים קדושים. לקחו את ההזמנה, גמרה, גמרה, גמרה אומרת, רצו לאן? לסנהדרין. עם מי אני אתייעץ? עם הרבנים או לא? לכו לרבנים. כבוד הרבנים, שלום. כן? הזמנה. טוב, ודאי אנחנו יודעים שעל פי האמת אסור ללכת למלך. המלך אחשוורוש, הוא גוי, דברים לא טובים יש שם, אבל זה בעיה. אם יתנגדו למלכות, יכול לפרוץ פה סכנה, אנחנו נמצאים בגלות, אז היינו חיים בפרס ומדי, 127 מדינות, מה נעשה? נכנס, איך נצא מהתיק הזה? טוב, בוא נשאל את החכמים, החיים ישבו שלושה ימים, אין מה לעשות. צריכים ללכת. צדיקים? מה? כולם ללכת לזה של אחשוורוש. היה רק אחד, אחד! אופיר, אחד! אחד, אחד, שקם ואמר, לא! דפק על השולחן, אף אחד לא הולך. אם תלכו, אתם תורידו כיליון לעולם. יהיה גזרה איומה, או זה לפני הגזרה עכשיו. מה כולם אומרים לו? תחילה מכבודו, כבוד הרב, תירגע. ארליך, תנזוג לו עוד כוסי, תירגע, תרגיע אותו. תירגע, כבוד הרב, לקחת את זה יותר מדי ללב. אחרי הכל זה כולה איזה משתה, קצת סעודה, קצת בטיח. מה הבעיה? מה יש לך? מה עם הפתעה עם הפנאטיות שלך, אתה תגרום פה לכולם שבסוף ימותו. מרדכי מסכן צועק, אבל אף אחד לא שומע, כן? לא, לא ללכת, זה ניסיון מהשם. לא, לא ללכת. אדוני, תירגע, תרגיעו אותו, מבוגר, שלא יהיו לחץ דם למעלה, תעשה לו שם איזה פטל, גזוז, של ויטמין שיק. קצת פטל, לא הרבה, כשהסוכר לא יעלה. תרגיעו את הרב. הם ניסו להרגיע את מרדכי היהודי. מרדכי צעק אבל. מי שמע? נגיד לכם, אף אחד. הלכו למשתה. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא על המשתה הזה שהלכתם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד קטן ועד זקן, נשים וטף ביום אחד. כי באותו זמן של המשתה עברה הטבעת מאחשוורוש לאמן. אמר לו, תחתום על היהודים, מה אתה רוצה, תעש? מה אתה רואה? מה אתה רואה? אני אדבר איתכם תורה, לא פולישטיק, לא עלונים ולא בטיח. אמת, אני מדבר איתכם. אתה רואה שיש מצבים בעולם, אחותי היקרה, של פחד, יש מצבים של ניסיון שגם גדולים יכולים לטעות. ולא באתי לומר שהאמת אצלי, לא אמת ולא כלום, אני כלום. אני מדבר בשם מי שנמצא מאחריי. וגם מה שאני זכיתי לראות בחיים. איך לקחו דבר כזה שהוא יתוש, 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 עשו אותו פי, לך. איך? אין דבר כזה בעולם, חבר'ה, מה אנחנו ישנים? אין דברים כאלה בעולם, זה מעשה בעל דבר על מלא, וזה בעומק זה ניסיון מהבורא. איך אנחנו מסתכלים על הדברים, איפה אנחנו עומדים עם הקדוש ברוך הוא. אלף חולים, אחד מת. אני חוזר עוד הפעם, אחותי. 20,000 חולים, כמה מתים? אחד. כמה זה באחוזים? 0.0. אז תקשיב טוב, אתה יודע, איפה מדליקים פה את האור?
הרפואית בחיסון, זה כלל, זה אצלהם חוק ברזל של 30 שנה, הכלל אומר שבודקים חיסון בפרק זמן, תקשיבו צדיקים, בין 5-7 שנים. איך תוך 4.5 חודשים המציאו לה חיסון? באיזה סרט אתם חיים, תגידו לי. בוא נגיד שהכוונות שלהם הן תוארות. בסדר? בוא נלך על המהלך הזה. כוונות תוארות. אבל אף אחד לא יכול להגיד לך מה באמת יקרה עוד 3-4 שנים מהילד שלך. אף אחד לא יודע מה יקרה איתך עוד 3-4 שנים, תוכלי להביא ילדים לעולם בכלל. זה נכנס לתוך ה-DNA. זה פוגע בדבר הראשון, זה העניין של הפריה וריביה. זה על הצד שכוונות שלהם תוארות אני מדבר. נו. למה כל העולם חצי בחצי, חלק מהרופאים אומרים נגד? היי, מה עשו? הם לקחו את כל הרופאים שאומרים בעד, ואיתם הם הולכים. אבל חצי מהרופאים אומרים שזה רחמנא ליצלן. לא אנחנו הרבנים, הרופאים! נו, אז מה, איך יהיה? מה? אף אחד לא יודע כלום. לא חיסונים ולא בטיח. שום דבר, רק השם. רק השם. עכשיו נראה בעזרת השם יתברך, איך מתחברים לשם. כן או לא? זה רק הייתה הקדמה של אקטואליה קטנה, כדי לסדר את השכל, קצת המוח, כן? לא צריך ללכת עם זה ברחובות העיר, צריך להשאיר את זה אלינו. כי היום אנחנו נמצאים במצב כזה, שקודם כל צריך להסליט את הקרובים. אתם מבינים? סברי מרנן. חיים מאוד חיים, כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תראו. פרשת ויחי, זאת היא הפרשה שבאה לנו לטובה ולברכה, זכות יעקב אבינו, תגן בעד כולנו, ובעד כל כלל עם ישראל. יעקב אבינו בא למצרים, 17 שנים האחרונות של החיים של יעקב אבינו, לא ראה את הבן שלו, אהוב עליו, אהוב ליבו, 22 שנה. נכנס ורואה את הבן שלו אחרי 22 שנה. מפגש לא פשוט בכלל, השבטים מבינים שהם עשו טעות איתו, הם מבקשים מכילה וסליחה ממנו וכו'. והוא לא שומר תינה. הוא אומר להם, הכל בסדר, מה? אני אוסף, אשר מכרתם אותי מצרימה, עוד אבי חי. מה, תשמע, אנחנו, הם היו באלם. ביקשו סליחה, לא ידעו מה לומר, איך לומר. מה אמר להם יוסף? לא אתם שלחתם אותי. בורא העולם שלח אותי. כי למחיה שלחני האלוקים. בורא העולם שלח אותי פה להחיות עם רב, להיות מלך. הנה היום העולם ברעב, אתם באים אליי. כמו מורנו הרב במרוקו. הוא תופר שם הקהילה מתחת האף של מלך מצרים, אף אחד לא יודע מה הוא עושה ואיך הוא עושה. אמר לי רבי חיים, ברגע שתהיה הסכנה ממשית פה, אני נותן שריקה, תקפל את כל הקהילה. אתה יכול לדעת מה הצדיק עושה? אתה לא מבין כלום. אותו דבר, יוסף הצדיק, מצרים. 22 שנה עלה לדרג מלך. עכשיו שהיה רעב כללי בכל העולם, מי זה אנו מפרנס את העולם? יוסף הצדיק. טוב, יעקב אבינו עומד להיפטר מן העולם, ואז השבטים, אחרי שיעקב נפטר, השבטים באים ליוסף. הם פוחדים. מה הם פוחדים? שמע, שיוסף לא יתהפך עלינו עכשיו. למה? בוא נה, מכרנו אותו. 22 שנה, סבל של החיים, לא ראה את אבא, לא את אמא, לא בטיח, לא כלום. זרוק במצרים, ניסיונות של החיים, עם אשת פוטיפר, עמד בניסיון, נזרק לבית האסורים, 10 שנים, קיבל עוד שנתיים דפוק בפנים, 12 שנה סך הכל. ייסורים של החיים, כל זה מי גרם? אנחנו. וואו, וואי, התהפך עלינו עכשיו, אנחנו גמורים. אז הם באים ליוסף, מה הם אומרים לו? כך אמר אביך. מחילה כבוד המלך, כך אמר אבא לפני שנפטר. מה? כה תאמרו ליוסף, אנא, סנה, פשע אחיך וחטאתם. אבא ביקש שתמחה לנו. ולפני כן אומר להם כבר שהוא מחה להם, כן? אבל הם פוחדים. עכשיו אבא לא נמצא, הבנת? יהיה פה התהפכות. רש"י הקדוש אומר, משנפטר יעקב אבינו עליו השלום, וזו נקודה שאנחנו צריכים כולנו פה להתבונן עליה. משנפטר יעקב אבינו עליו השלום, כתוב שנסתמו עיניהם של עם ישראל מצער השעיבוד, ונסתם ליבם של עם ישראל. הצדיק היה חי, היה מאיר בהם. נפטר הצדיק, אין יותר השפעות, אין את האמונה, את הביטחון, את הקדושה, את מה שצריך, אין. ואז אומר רש"י, התחיל השעבוד. כל זמן שיעקב אבינו היה חי, לא היה אפשר לשעבד את עם ישראל. יעקב נפטר, מפה התחיל כבר תהליך של שעבוד. תהליך של ירידה, נסיגה אחורנית,
בלבול, איך שלא תקרא לזה, פחד, לא יודע איך תקרא לזה, הם הולכים אחורה. כל זמן שהוא חי, הם יש להם במה לאחוז. טוב, השבטים אומרים ליוסף, תשמע, אבא אמר, בבקשה, תמחה לנו. אז, אומר רשי, פירש רשי, אביך ציווה, שתמחה לנו. אומר רשי, שינו בלשונם. זה לא האמת, חבר'ה. יעקב אבינו לא אמר כלום. הם המציאו את זה מעצמם. הם פחדו. הם באו ליוסף, מה אמרו לו? תשמע, אבא אמר, תשמע, תמחה לנו, אה? אבא אמר, זה כמו זה צבא האחרונה, אתה יודע. אבא אמר, תסלח לנו, אה? אומר רבי יואל מסתמר, מה? האחים הקדושים? איך השתקעו? האחים הקדושים? שבטיה, עדות לישראל. עוד עכשיו השם כבר עשו, הם בתוך תהליך תשובה. הם כבר ביקשו פרשה קודמת, סליחה והכל. הם יבואו ליוסף, ישקרו. אבא ציווה. אבא שלהם עכשיו נפטר. מה זה אנשים פה ברחוב באשקלון? זה קודש קודשים האנשים האלה. אומר רבי יואל, אני לא מבין את רשי. איך חכמינו הקדושים אומרים שהשבטים שיקרו? הם באו ליוסף, אמרו, תשמע, אבא, רגע לפני הפטירה אמר, אנא, סנה, פשע, אחיך, וחטאתם. תשמע, תמחל, תמחל, רבנו. ואז כתוב, ויבק יוסף בדברו עמם. יוסף התחיל לבכות. גם פה אפשר לשאול שאלה, צדיקים. למה יוסף בכה, חבר'ה? לא, אבל יוסף יש לו איזה טינה עליהם בלב? כן או לא? כלום, הוא נקי טהור. על מה אתה בוכה בכלל? על מה צריך לבכות? ואם הם משקרים, יוסף יגיד להם, יוסף איש אמת. יגיד להם, עוד פעם אתם באים עליי בעיה. אתם משקרים לי עוד הפעם, פעם שנייה, מה? מה זה ילדים קטנים פה? מה זה אנחנו? תשמע, אני התכוונתי לאלף שקל. יום למחרת הוא אומר 800, שלושה ימים אחרי הוא אומר, אני אחלק את זה לארבעת שקל. ביום אחרי מישי כבר הוא מתקשר, אתה אומר לו, תשמע, כבר אתה מצא לי תורם אחר, בא, השתחרר אותי, אחי. זה אנחנו. את באת לשיעור שהתחזקתי, זה אמרת, כיסוי ראש, אין, נגמר, זהו. חזרה הבית, ואומרת לבעלה, תשמע, לא נעים לי להגיד את זה לרב בפנים, אבל אני חשבתי דווקא, כשהוא אמר לי כיסוי ראש, אני התכוונתי לשבת. איך הגעת מכל השבוע לשבת? טוב, יאללה, בעלה מסכן, סוגר עין, מה אומר לה? תשימי כיסוי ראש בשבת, נו יאללה, בואו נתקדם. אחרי שתי שבתות, יוצא איתה בצהריים, לא יודע איזה טיול עם הילדים, הוא אומר לה, איפה כיסוי ראש? היא אומרת לו, נראה לך? נצא ככה בחוץ עם כיסוי ראש, מה קרה לך? נו מה, נתביישת, מה אתה? אחרי ארבע שבתות, איזה כיסוי ראש? היא משאירה איזה בנדנה פה על הצד עם איזה פרח, אחי. זה אנחנו. אנחנו מבולבלים, אנחנו. לא מכירים את האמת באמת. יש לנו עץ שערה, יש לנו בעיות, יש לנו קשיים. אבל אלו, מלאכים! אוי מלאכים, מה הקדושים? העומדים במרומים, זה מלאכים אלו. אומר רש"י, מלאכי השרת בבית של יעקב אבינו משרתים. אתה שומע? אם עכשיו אופיר ומשה פה היו משרתים, לשרת אותנו באוכל, כן? והוא היה פה, לא יודע, הבוס, ככה זה אצל יעקב אבינו. המלאכים הם משרתים בכלל. אתה יודע מה זה השבטים? אתה יודע, זה אנשים? הם מקהים בגובם גלגל חמה. זאת אומרת, האור, החוכמה, הצדקות, הקדושה, השמש, מתביישת מהם. אז מה רשי אומר לי? שהם שיקרו, באו ליוסף, אומרים, תשמע, אבא אמר, שכך וכך תעשה, תמחה לנו. תתן לו קצת הרק, הוא לא רגיל, הוא חייב לשתות. זהו, הקולה, זה הבעיה, זה לא לשתות קולה. למשה עשו את קולה, הוא רגיש לזה, תנו לו רק ערק. ערק. שלחתי לכם מדבקה של חיסון, חיסול דיאלנה במרוקאי, ראית? בקבוק ערק עם מזרק. שלחתי את זה לביבי, השרה נתניהו עכשיו היא בודקת עם ערק להזריק לו אם זה יפעל אצלו. כן. חבר'ה, אז מה קורה פה? אתם איתי עכשיו, נו? אז איך הם שקרים? דוד, מה קורה? איך הם שקרים? מה זה, זה אחים קדושים? הם שקרים, עזוב, רש"י אומר, מה? הם שינו בלשונה, מה? תשמע, אבא אמר, איזה אבא לא אמר כלום. הוא אומר רבי יואל מסתמר, אם אבא שלו רוצה לומר לו משהו, היום אמר לו פה אל פה, מה זה? מה זה יעקב אבינו, מה זה? אני צריך שליחים אני? בפנים אני אומר לך. זה יעקב אבינו, מה זה? עוד, אתה יודע מה, תעמיק יותר. איך הם לא חשבו שהוא יקלוט אותם בשקר? אתה מבין את הראש?
זה כמו עכשיו שאופיר בא אליי ואומר לי, תשמע, רבי חיים, וזה הרי לא נעינו ממך, וזה, הוא צריך 10,000 שקל, וזה, ו... הוא אמר, אם אתה יכול להעביר את ה-10,000 שקל לדוד, הוא חייב את זה לדוד. אז אני אגיד לו, אופיר, אופיר, נשמח תקרא תהילים, גבר. למה? כי הרי זה בן שלי. חסר לו שקל, הוא יגיד לי. מה אתה בא לי בסיפורים של 10,000? אתה מבין? צריך להיות קצת יותר חכם, מה שנקרא. אז הם באים, שקרים לו, כאילו, מה אומרים לו? תשמע, אבא אמר שאתה יודע, תמחל, תסלח, אל תעשה לנו פה, אתה יודע, שלא תבוא לנו כיפה אדומה. תגידו לי, מה, אתם רציניים, כאילו? הרי אתם יודעים בעומק, שאם תגידו לי דבר כזה, אני קולט אתכם בשנייה. מה זה פחד? מה זה? דוד, דוד, איזה פחד? דוד, מה זה הדור שלנו? איזה פחד? כל המהלך שהיה איתם, בסוף הם באו והוא התוודה, נכון? אז אמרנו שאיך שהוא התוודה, הוא אמר להם, אני יוסף אחיכם, העוד אבי חי. אז כאילו הוא תלה את כל ההתוודאות הזאת בעוד אבי חי. ועכשיו אבי מת. אז ברגע שאבי מת, אז יכול להיות שכל המהלך עכשיו מתהפך. כאילו הוא יתהפך עליהם? אבל אין מצב כזה בחיים, כי הוא אמר להם פסוקים מפורשים. לא אתם מכרתם אותי, כי למחיה שלחני אלוהים, להחיות עם רב. אין מצב, יוסף אומר דבר, הוא לא חוזר. אין, זה אנשים שהפה והלב שלהם שווה, שווה. זה לא אנשים שאנחנו מבינים בהם. אתה מבין? אין חזרות, אין החזרות, אין כלום. אמרתי לך, המילה זה פלדה, זה ברזל. אין, לא זז מהמילה שלי לעולם, אחי. איך הם ישקרו שקר כזה? וגם ימי יוסף בוכה. הם מדברים איתו, זה מתחיל לבכות. משמע, הוא סלח להם בגלל שאבא שלהם היה בחיים. הוא סלח להם כבר לפני. אז אולי יש להם סיבה עכשיו כאילו לבוא עליהם. כן. שמה? שהם כמו יצחק, שהם כמו יעקב ועשיו. שכביכול, היה להם חשש שהם כמו עשיו. אתה אומר להם, אתם לא חלקם. כן. אמרו, עכשיו יש עשיו בישראל. הוא חיכה שיצחק יעברו, ואז הוא יעבור. אז הם בסוף פעמים אמרו, בוא נבדוק שבאמת, אולי מה שהדעה שהייתה לנו, כל כך הסתכלת על הראש, אולי בוא נבדוק את זה. והוא בכה שהם בכלל חשבו עליו ככה אולי. את אותה מחשבה שהם חשבו שהוא הצד הרע שנוצר מיעקב. תראה, אתה אומר שהוא בכה מחמת שאיך אתם חושבים עליי כך וכך. והם רצו לבדוק אם יכול את ה... טוב, אתה אומר יפה. אתה אומר יפה. הקרביון נכנס פה ל... אז תשמעו. בסייעתא דשמיא, איך רבי יואל פותח את זה? ורבי יואל פותח בדבר שקשור בסייעתא דשמיא בגבר ואישה. אז זה מתקשר אלינו. כי אנחנו עשינו שיעור של זוגות בכוונה כדי שכולם יתחזקו בנקודה הזאת. בנקודה של לעשות דברים ביחד בעזרת השם יתברך. אם יש שלום בעם ישראל, שום נגע לא יתקרב אלינו. לא לבתים, לא לשום מקום. הכל יהיה למעלה מגדר הטבע. כי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר השם, עוז לעמו ייתם, השם יברך את עמו בשלום. השלום זה דבר עצום. אז תראה מה רבי יואל אומר. אומר רבי יואל, יש כל מיני סוגים של חטאים בתורה הקדושה. החטא הזה של הפגם, של פגם הברית, של פגם של הצניעות, נקרא בלשון הזוהר החטא הידוע. ככה זה נקרא. בלשון הקדושים, הם קוראים לזה החטא הידוע, הם לא יגידו פגם הברית, הם לא יגידו האישה הזאת הולכת בפריצות, הם יגידו החטא הידוע. אומר רבי יואל מסתמר, למה החטא הזה נקרא החטא הידוע? למה שבת זה לא החטא הידוע? יש לך דבר יותר, גם, יותר חמור מחילול שבת, שזה דברים קשים ביותר. עבודה זרה, עבודה זרה זה החטא הכי חמור שיש בתורה. אין יותר חמור מזה. שום חטא לא תמצא שנתנו לו שם החטא הידוע. אבל פגם היסוד, חוסר קדושה, חוסר צניעות, בדברים האלו זה נקרא החטא הידוע. למה? אומר רבי יואל מסתמר, על הסבא שלו, קדושת יום טוב, הוא מספר עליו, הוא אומר, כשהוא נפטר מן העולם, הוא אמר להם בצבא, אל תכתבו פה הגאון הצדיק, הרי לי עם תחששים, הוא מזכה רבים, תק, הרפיץ תורה בעדרים, אל תרשמו כלום, תיזהרו. לא גאון הצדיק כלום. אמרו לו, מה? אבל אתה פאר הדור, מה? זה כמו הרב עובדיה יוסף. אתה היית פאר הדור, אז מה נכתוב? אמר להם, תכתבו עליי הנודע בשערים. שמעתם את המושג החדש? הנודע בשערים.
ברשת חיל, מה אנחנו אומרים? נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני הארץ. מה זה נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני הארץ? למעלה בשמיים, אומר רבי יואל מסתמר, יש שערים. שערי חוכמה, שערי בינה, שערי טהרה, שערי גילה, שערי קדיצה, שערי רינה, שערי תורה, שערי תפילה, שערי ישועה, שערי רפואה שלמה, שערי קוממיות, שערי פרי אוויר ריבה, ראש שנה, נכון? הובטח לנו שערי תורה, אמן, שערי תפילה, כולם צועקים, אמן, אמן, אמן. מה זה שערים? כמה שערים יש? 50. כל שער, אומר רבי יואל מסתמר, יש עליו מלאך שממונה עליו. אישה רוצה פקידת עקרות, היא רוצה להביא ילדים, היא לא יכולה להביא. יש מלאך שממונה על השער. היא צריכה לגשת למקום הזה שם שפע מלאך הממונה, לעשות איזו מצווה מסוימת, שהמלאך הממונה עם זה פותח לת השער, היא מקבלת ילדים. יש, האישה רוצה רפואה שלמה, יש שערי רפואה שלמה. יש מלאך ממונה על השער. ככה יש 50 שערים. כל צדיק וצדיק הכי מקרים יש לו כוח על שער אחד או שתיים או שלוש או חמש. יש צדיק שיש לו כוח, אתה בא אליו כמו רבים של הפינטו, בום, פותח הפרנסה. או אישה, לא יודע, אין לה הריון, פאק, פותח את ההריון. אז יש לו, נגיד, אחריות, יש 5 שערים, 4 שערים, בבסלי 20 שערים, 40 שערים. יש צדיק, יש לו שער אחד ביד, נגיד. שער של רפואה שלמה. כולם מכירים אותו, נוסעים אליו לראש העין, וואלה, הוא מרפא כל בן אדם. מה זה זה? זה יש לו את השער ביד. הנודע בשערים. יש לו שער ביד של רפואה. את מגיעה אליו עם איזה סיפור, לא משנה מה הסיפור שלך. לא מקרון, המקרון הזה שטויות, הולכים קופת חולים, הולכים מקרון. סיפור אמיתי, כן? איזה חולה, סרטן, לא יודע, חס ושלום, לא יודע מה, הוא הצדיק הזה, יש לו כוח לפעול דרך השער של הרפואה הפועל. אומר רבי יואל מסתמר, אבל יש צדיק אחד שהוא נקרא הנודע בשערים. אתה יודע מה זה נודע בשערים? כל 50 שערים ביד שלו. מי זה? זה שניצל כל החיים מהחטא הידוע. הנודע בשערים כנגד החטא הידוע. מי שיש לו שמירת היסוד בשלמות, עיניים, אוזניים, פה, אף, וברית ודאי, הוא נזהר עם אשתו קלה בחמורה באיסורי נידה, בהכל מיטות מופרדות, רוחב, אמר, הוא למד את ההרחקות, היא והוא כמו, הוא מכבד אותה, שומע אותה גם בזמן שהיא נידה, פשוט, מה? ודאי, עושה הכל, אבל הוא עושה הכל על פי ההלכה. הוא יש איזה קטם או איזה משהו, הוא במקום נעצר. יש הבודק פוסק, קל לו שלום, תגיד לי כן, כן, לא, לא, בלי פולישטיק. הוא עובר את העניין של היסוד כמו צריך, הוא נמצא עם אשתו בקדושה וטהרה, אין לו מציאות של פגם הברית. אין מצב כזה שפתאום אשתו לא רוצה להביא ילדים לעולם, אז הוא ייקח איזה משהו שחוסם את, את הדבר הזה של ההזרעה וכולי, בלי לבקש רשות מפוסק. כי אם אתה נמצא עם אשתך עכשיו אחרי ילד שלישי נגיד. אז היא רוצה המנוחה, עצירה של שנה, שנתיים. אין בעיה. תדבר עם הפוסק, הפוסק ייתן לה בטלפון. 99% המקרים נותנים. ברגע שהפוסק נתן לה, היא יכולה לקנות עכשיו, לא יודע, כדורים נגיד למניעת הריון, ואין בעיה. הרי מה זה הכדורים למניעת הריון? לכאורה, זה כמו זרע לבטלה, כי זה כותל את הזרע. אבל לא, בגלל שיש פה פסק הלכה של רב, פוסק, אין בעיה, מותר. אבל אם לא יהיה פה פסק הלכה של רב וכו', והוא מעצמו עכשיו פתאום מחליט, לא, לא מתאים לו יותר הריונות וכו', הוא נמצא את השנה, שנתיים, הגלולות ודברים כאלה וכו', ואין להם ביד מה שצריך. אז הוא, הבן אדם הזה, בלי ידיעה בכלל. בלי ידיעה. כל העסק שלו מתרסק, החיים מתרסקים. הוא בא אליי, אומר לי, רבי חיים, אולי קלי תורם, עושה צדקות, איפה הברכה? איזה ברכה? אתה פוגם בברית. אני? נראה לך? נראה עם אשתי. אתה פוגם אבל. איך פוגם? על מה אתה מדבר? הוא בפילו לא יודע. למה הוא לא יודע? תתקשר שנייה אחת לרב קרבני, הוא תתקשר לרב גרוס בטלפון. שנייה, תגיד לה, תשמע, יש לי ככה וככה ילדים כבוד הרב, אשתי ככה קשה לה, תהי, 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 הרב יש אישור, אומר לך כן, זהו, בשמיים, וי. זהו, נגמר. עשה קדימה. לפעמים על דבר כזה קטן, אחים יקרים, ראיתי בחיים את זה הרבה מאצל אנשים. נחרבים לאדם חיים, והאדם לא מבין, הוא אומר, אולי, אני מתפלל, אני תורם, למה השם עושה לי הפוך? אתה פגור, הוא לא יודע אפילו. לפעמים אדם עושה את המצווה כמו שצריך, והוא נופל בדברים שלא צריך, המבין יבין, מאבד את הכוח הזה. אומר רבי יואל מסתמר, מי שזוכה, צדיק, כמו מורנו רבי יהושע פינטו, שהוא ממש ראוי לומר את זה עליו, בדבר הזה שהוא קדוש עליון מפחיד, פרוש מאשתו למעלה מ-20 שנה, אין דברים כאלה בעולם.
תביא לי בן אדם בעולם פרוש, פרוד מאשתו 20 שנה ונשוי לה. תביא. מי שאתה רוצה. אי אפשר להסביר את זה, זה קדושה מפחידה. זה נקרא נודע בשערים. היטב לב, כבוד קדושת זקני, אומר רבי יואל מסתמר. הוא אמר, תכתבו עליי במצבה, לא גאון, לא צדיק. מה תכתבו? תראה איזה דיבור. הדבר הכי חסק, מה גם? הנודע בשערים. פה נתמן מי? הנודע בשערים. זהו, אמרת את הכל, חלס, נגמר. כי באיפה הוא אחוז? כל החמישים שערים, חבר'ה, אצלו ביד. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה מהעולם הזה. הוא משדד כל מערכות הטבע. למה? זהו, נודע בשערים. יוסף הצדיק, מה הוא נקרא? הנודע בשערים. יוסף הצדיק, זכותו דגן בעדכם בעד כל עם ישראל. הוא נקרא הנודע בשערים. אז אומר רבי יואל, ככה ביקש רבי אלעזר, ככה ביקש מחילה קדושת יום טוב. יתב לב. אומר, תראה, יש גמרא במציאה. גמרא אומרת, אמר רבי אלעזר, ביום שחרב בית המקדש, כל השערים ננעלו, שימו לב, חוץ משערי דמעה. מכירים את הגמרא הזאת, נכון? כל השערים ננעלו, חוץ משערי דמעה. את מתפעלת, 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 כלום, לא מקבלת. מה, כבר התייאשתי מהסידור. לא, לא התייאש. עוד תתפלל לי, עוד תתפלל לי, אבל אני מתפללת כל היום. מה, לא שומע אותי? שומע, אז למה לא עונה? יש מציאות כזאת או לא? יש. אדם רוצה ישועות, רוצה השפעות, רוצה דברים. צריך לדעת גם איך להתפלל. טוב, זה עוד שיעור בפני עצמו, ניכנס. אבל גם כשמתפללים, צריך לדעת איך מתפללים. אם ירצה השם, נעשה עוד מפגש, נדבר גם על זה. על כל פנים, מה קורה? אדם מתפלל, תפילות, רוצה לזכות את דברים גדולים וכו', אבל אין כלום, עצרו. למה עצרו? יש גמרא במציאה. אמר רבי אלעזר, מיום שחרב את המקדש, כל השערים נעולים, חבר'ה. חבל אחרי הזמן, תפלי עד מחר, כלום. מה זאת אומרת, מה, אתה מייאש אותי? לא. אבל זה האמת. אז איך פועלים? תשמעי, אחותי, קחי תהילים, תפקי. תשמע, אחי, קח תהילים, תפקי. אופה, בכית? כן, טק, זה נפתח. מה קרה? למה? מה העומק, חבר'ה? מה העומק? למה הבכי פותח? מה העומק? כתוב בזוהר הקדוש. שאדם לא עליכם ולא עלינו, שפגם בברית במשך החיים שלו, כמו הרבה מאיתנו שהיינו בעלי תשובה, באנו איפה שבאנו, אדם שנפל בחטא הידוע הרבה, אז הוא לא יכול לחזור בתשובה. כך כתוב בזוהר, אין לו תשובה על החטא הזה. אין תשובה על החטא הזה. אישה שהחטיאה את הרבים, הייתה פה למטה בחוף היום הלכתי בביקיני, לא עליכם. אין לה תשובה. שתעשה מה שהיא רוצה. למה? היא גרמה לאנשים לחטוא בברית. אין, היא לא יכולה, היא תעשה מה היא רוצה. מה זאת אומרת? מה, אתה מייאש אותי? לא, יש תשובה, בטח שיש. אבל תשובה סגיה. מה זה סגיה? תשובה קשה. תשובה חזקה צריך. אומר רבי יואל מסתמר, הבכי, צדיקים, הוא מחפר אוטומט על פגם הברית. אם היא קוראת תהילים והיא בוכה, כל מה שהיא תלפה את העולם בדברים לא טובים, כל מה שאנחנו חס ושלום נפלנו בדברים הלא טובים, ועכשיו אתה קורא תהילים בבכי, אתה מתבודד, ואתה בוכה להשם מטבח, אתה לא בוכה בגלל שאתה רוצה זאת, תן לי את האוטו, זה אהבל. עד שכבר אתה בוכה, תבכה על האורגינל, תבכה על הבורא עולם מה שצריך, תגיד לו, אבא, לדמעות האלו זה כל מה שהפלתי, בעוונות הרבים, בדברים הטובים, תמחל לי, הריבון העולמים, עזוב את האוטו, אחרי זה תבקש על האוטו. תמחל לי על הנקודה הזאת, שבזה לא, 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 לא הייתי טהור, שבזה נפלתי, או שבזה כך וכך גרם, או נגרמתי, או אישה גרמה. אז הבכי הזה, אומר רבי יואל מסתמר, הוא קורע עליי את כל שערי השמיים, והתפילות מתקבלות. כי הדמעות, אין לך תיקון היסוד יותר גדול מדמעות. לכן את אומרת בתהילים, הזורעים בדמעה ברינה יקצור. שימי לב מה את אומרת, זורעים מלשון זרע. מי שנפל בזרע לבטלה, הזורעים במה? בדמעה. אומר דוד המלך, אתה רוצה לתקן? דמעה. יש אבל עוד בחינה שאפשר לתקן. ברינה יקצור, מה זה רינה? שמחה. אבל שמחה אמיתית. כל יום אתה בא הבית, שם מוזיקה ופסי, שאתה מתחיל לרקוד איתה. ריקודים אמיתיים, לא סתם, מרקיד את הבית. יש שתי תיקונים לזרע לבטלה. או הזורעים בדמעה, או ברינה יקצור. או זה או זה. שמחה זה שמחה. אתה צריך לבוא לשמח אותה. לפעמים יצבעית עליך את הצמר, תביא לך מחוות לפנים. אבל גם כשאתה קבלת מחוות לפנים, תגיד, בורא עולם, מגיע לי המחוות לפנים, זה גם אמרית בגיל 16, מקבל זה באהבה, תגיד לה. ותמשיך לרקוד איתה, תביא לך מערוך לפנים, תגיד לה, תשמעי, זה כבר
זה כבר השתבח שמונה, זה תקן גם גלגול שעבר. היא מביאה לך עוד דבר לפנים, תגיד לך, פעם אני תקן אותך על הגלגול הזה. תיקח אותה, כפר אותה, זרוק אותה לבריכה. אבל, אומר הרב, אומר רבי יואל, נמצא הכי מקרים שהדמעות, הם מתקנים את הפגם. התיקון הכי מקרים זה הדמעות. ולכן, אומר רבי יואל, דבר עצום. תראה מה הוא אומר עכשיו רבי יואל, עכשיו בוא תבינו תירוצים על מה שהיה פה. שאלנו מקודם שאלה. אמרנו, איך זה יכול להיות שהם באו והם אמרו, אמרנו, איך זה יכול להיות שהם באו והם אמרו ליוסף הצדיק, אבא אמר, סנה לפשע אחיך. תשמע, אבא, לפני שנפטר, אמר, אתה חייב למחול לנו. שאלנו שאלה, איך הם שקרים? איך הם שקרים? יעקב אבינו אמר דבר כזה? לא אמר כלום, ואם יעקב היה רוצה לומר, היה קורא להם. אז איך הם שקרים? שים לב. אומר רבי יואל מסתמר, יוסף מה נקרא? יסוד. יוסף זה היסוד של כל העולם. צדיק יסוד, עולם. תיקון היסוד זה יוסף. הם דיברו עליו לשון הרע. הם הצרו לו, הם פגמו במרכבה למעלה של היסוד. אומר רבי יואל מסתמר, היה עליהם כמו אבון בשמיים שפגם הברית, על כל האחים. הם לא עשו כלום אבל. אבל פגמתם בו. אתם רואים את הבן אדם הזה, יוסף? זה צדיק יסוד העולם. כל קדושת הברית של כל העולם כולו, עד ביאת משיח, בא דרך הבן אדם הזה. דיברתם עליו, ציירתם אותו, פגמתם ביסוד. מחמת שפגם היסוד, אומר רבי יואל, אין לך פגם יותר חמור מזה. הם ידעו שסגור להם השערים. מה אמרנו עכשיו? הנודע בשערים. אתה רוצה השפעות? אתה רוצה לפתוח את כל העמוד? אתה רוצה להיות צדיק? אתה רוצה תגזור עומר ויקום לך? אתה אומר משהו ומתקיים מיד? כן. שמור ברית. הם באו אליו, מה אומרים לו? אבא אמר, סנה, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם. אבא אמר שמה? שתמחה לנו. תכלס, אבא לא אמר כלום. אבל מה כוונתם הייתה? כוונתם הייתה, הבנו. מהברכות שאבא בירך אותנו, לפני שנפטר, הרי כל אחד הוא בירך אותו ועקץ אותו. ראיתם איך יעקב אבינו מברך? הוא מברך ועוקץ. מברך ונותן לך מוסר ולהתראות. כל אחד נותנו עקיצה באיזה דבר. הבנו מאבא שאנחנו פגמנו בך, לא רק בך, אתה מרכבה ליסוד אתה, אתה הנודע בשערים, אתה דרכך כל השפע של העולם בא, ואנחנו פגמנו בך. הרי יוסף הצדיק חבר בניסיון עם הבחורה הזאת, הוא ודאי לא היה איתו לו כלום, אבל הגמרא מה אומרת? יפוזו, זה רואה ידיו, מידי אביר יעקב יצא לו 10 טיפות מהאצבעות. כי פגם היסוד היא לא יכולה לפגום אותו, הוא היה קדוש עליון. אבל השטן נלחם מלחמת חורמה להפיל את הבן אדם הזה. כי הוא ידע אם הוא מפיל את יוסף הצדיק, אז עם ישראל יהיו נפולים כל החיים בפגם היסוד. ושום יהודי לא יוכל להתחזק בזה בחיים. ושום אדם לא יוכל לשמור את העיניים. וכלום. יוסף אמר, אין, אני עומד בזה. מרוב שהניסיון היה קשה, אומרת הגמרא, 10 טיפות יצאו לו מהידיים. 10 טיפות זה 10 אחים, אומר רבי יואל מסתמר. כל אח, מה שדיבר עליו בפגם, פגם ביסוד. אומנם לא הצליחו לפגוע בברית עצמה, אבל בדרך הידיים זה יצא. היה פה גם הברית. הם באים אליו, מה אומרים לו? הם מבקשים סליחה ומחילה בשם אבא. הבנו מאבא שמה? שפגמנו בך. בבקשה מה? תמחה לנו. יוסף הצדיק מה עושה? ויבק. יוסף בוכה. בדברו עמם. למה הוא בוכה? כי יוסף הצדיק יודע שיקר תיקון היסוד זה בבכי. הבכייה, הזורעים בדמעה. אומר יוסף, אני אעזור לכם לתקן את היסוד עכשיו. הוא נכנס אליהם בבכייה של החיים. הם מדברים והוא בוכה, בוכה, בוכה. אומר רבי יואל, נהרות של דמעות בכה יוסף באותו לילה. וכולם בכו איתו. אחרי שהם בכו כולם את כל הבכי, הם תיקנו את פגם היסוד. לכן הוא בכה. על מה אתה בוכה? לא על מה לבכות בכלל. אלא אומר רבי יואל, היה פה תיקון עמוק. במה? בעניין של פגם היסוד. כי הם ידעו. שכל זמן שהדבר הזה לא מתוקן, אי אפשר שייתכן גאולה אצל הבן אדם בכלל. אי אפשר שיהיה לבן אדם פרנסה אמיתית, בנחת. יש אנשים שיש להם פרנסה, אבל זה לא בנחת. זה עדיין נקרא כללה. כתוב בזה, אתה פחת אוכל לכם. אז אתה עדיין ניזון מהכללה. בסדר, אז אתה מקבל בחודש סתם דוגמה 100,000 דולר. אבל זה כללה, כי אין לך נחת. מתי זה תדע שזה ברכה? שה100,000 דולר יתהפכו לנחת. אתה לא עושה כלום, רק יושב, זה מגיע. אתה בכלל לא מתאמן, אתה בכלל... אין לך שום דאגה, אין לך שום דאגה על כלום, שום צער בלב.
ברכת השם היא תעשיר. השתבח שמו לעד, ידע האדם שעכשיו זה בורא עולם נטו מפרנס אותו. אותו דבר הכי מקרים גם בצרות הנפש. פחדים, חרדות. כל זה בא מפגם היסוד. אצל אישה היא הכתיעה את הרבים, או שהיא מכתיעה את הרבים עכשיו, במציאות שלה הקיימת. אין מה לעשות. היא בורת מלאכים. בכל ראייה שמסתכלים עלייך, אחותי, היא לא טובה, את בורת מלאכים. מה אתה עושה? אתה יכול לברוח מזה. שמי זה מחיים, או שמי זה מרב אחר, זה האמת, זה זוהר. אי אפשר לברוח. כמו שיש הנודע בשערים למעלה בשמיים, שייך הצדיק הזה מדבר, כל המלאכים רועדים. למה? כל השערים שלו. ויש אחד הפוך, אומר הזוהר הקדוש, שמחמת שהוא מוכלך בפגם הזה, או שהיא אישה מוכלכת בדבר הזה, כשהיא מבקשת משהו, ישר קופצים המלאכים לסגור את השער. למה? כי גם היא נקראת נודעת בשערים, אבל הצד השני, מחמת הלכלוך, שבן אדם קם ומתעורר בנקודה הזאת, ומקדש את עצמו, ועושה תשובה בדבר, מתחזקים ביחד, הוא באישה, לומדים ביחד תורה, מחזקים את הבת, יש לך בנות גדולות ברוך השם, או קטנות וכו', תכניסי להם את הצניעות, אחותי. זה הדרך, לא שלנו, של מלך העולם הדרך הזאת. זה לא פה המצאנו משהו, זה הדרך של בורא העולם, שרה, רבקה, רחל ולאה, יהיו אצלך בבית. זה עדיף מה שיהיו דברים אחרים בבית. אז את מתחילה לדאוג לילדים הקטנים, בעניין של הצניעות, לבנות, לדברים האלו, אז הקדושה באה לבית. אז בורא העולם יחס לתוך הבית. למה? כי מחנך הקדוש, אם הבית קדוש. והיה מחנך הקדוש. הבית קדוש של בורא העולם, אז אני בא. אני בא לבית. אני אתן כל הברכות. אבל אם אני רואה ערוות דבר בבית, הוא אומר בורא עולם, אם אני רואה בתוך הבית שלך דברים שהם לא צריך, אז ושב מאחריך. לכאורה אין פה איזה כללה, אומר החפץ חיים. כולם הכתוב בפסוק הזה, חבר'ה. בורא עולם אומר ככה, אנוכי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. הנה המחנה. בסדר? מה? והיה מחניך קדוש. הבנתי. ואם לא, ושב מאחריך. אומר בורא עולם, אני רואה ערוות דבר בתוך הבית, אני הולך. בסדר, ודאי צריך להיות צנוע, קדוש הכל, אבל בסדר. קשה לי, אני לא יכולה לעמוד בזה. הבנות שלי עכשיו קטנות או גדולות או לא יודע מה, כך יאומו לחברות, לא משנה, יש בזה ניסיונות. תשמע, לא רוצה להפוך את כל הבית, אל תהרוס לי את הבית. יש הרבה אנשים אומרים, אל תהרוס את הבית. הבית שלך הרוס, אחותי. מה מדברת? באתי לתקן. אומרת לי, אל תהרוס את הבית. אני אין לך בית בכלל. היה איזה זוג שבא יוצא רב יורם, אבא שלי, זכותו תגן בעתכם ועד כל עם ישראל. הוא הביא את זה אצלו בספר. ואז הם באו לרב, והוא אומר, ישב מולו הבן אדם, הסתכלתי לרב יורם. ראה את הבן אדם, בן אדם בן 60, יש לו בעיות שלו, בית מפה ללפלנד, הבת שלו נפלה, זאת התגרשה, היו עלתה, זה ירד, מחלוקות עם אשתו. הוא אומר לו, הרב, אני כבר, הוא לא דרך לדבר עם הרב כבר. כבוד הרב, עברתי 25 בתים, כל בית שאנחנו נכנסים אליו, כבוד הרב, יש לנו כללה בבית. הרב יורם אומר לו, למה כללה? כבודו שומר שבת? כן. כבודו מניח תפילין? כן. אשתך עובדת במקווה? כן. למה כללה? אולי הרב, אני אגיד לך, הנה הבת הזאת עלתה, ירדה, נפלה, אז התגרשה 3 פעמים. הבן נפל מהחלון, יאללה. זה קרה לו כך, פרנסה זה, בום, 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 בום. אז הרב יורם אומר לו, בדקת את המזוזות? הוא ישר עלה לו חיוך לפנים. אמר לו, כבוד הרב, בדקת את המזוזות? כל חודשיים אני מחליף מזוזות. זה יש לו משכנתא אצל הסופר, אתה מבין? תראה מה הרב יורם אמר לו, משהו מפחיד. אתה מכיר את זה. יש לי את זה בספר, בצור ירום. מה הרב יורם אמר לו? אמר לו הרב יורם, אני הבנתי את הבעיה בבית, כמה זמן אתה ככה? אמר לו כבר קרוב לקרוב, עוד 30 שנה. אין לי כוח יותר לזה, רוצה למות הרב, זהו. אין לי כוח, תיקח את האישה, קח את הבית, אני הולך פה, אני חי פה בישיבה, פה בשק שינה וזהו, עזוב, אין לו כוח יותר להתמודד. כמה בן אדם יכול, חבר'ה? ניסיונות, ניסיונות. הרב יורם אמר לו, תקשיב, כל הבעיות שלך זה בגלל המזוזות. אמר לו, אני ידעתי. הוא חושב עוד פעם להרחיב את המזוזות. הוא כל 3 אנשים מרחיב מזוזות, האבא לזה. הוא אומר לו, אני ידעתי. הרב אומר לו, לא, לא הבנת. לא הבנת, תקשיב. המזוזות עכשיו שיש לך, לפני כמה זמן בדקת אותם? אמר לו, חדש, לפני חודשיים הבאתי. במזוזות הקודמות, לפני 3 חודשים. והקודמות, כל 3 חודשים מחליף. משהו עזוב, מכיר את כל הסופרים בעולם. אמר לו הרב יורם, תשמע, אתה חוזר עכשיו הביתה. אמר לו הרב, אני מארגן עכשיו עוד חנוכת בית, תגיד לי, הוא גם אלוף בחנוכות בית. אמר לו, לא, לא, תחזור הביתה, תראה מה אמר לו. תראה את איזה דיבור, חבר'ה, זה הרב יורם. לא שדרוגים, לא אנשים, הרב יורם זה כל דיבור בסלע. הוא אמר לו, תחזור הביתה, תוציא את כל המזוזות מהבית, שים אותם בסקית, תחזיר אותם לסופר. אמר לו, הרב, יש לי, הרב ממליץ על איזה סופר, משהו, אמר לו, לא, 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 תישאר בלי מזוזות. אמר לו, מה? אמר לו, תקשיב מה הרב אמר לך. אתה צריך להיות בבית בלי מזוזות. שזה לא בהלצה, בדיחה.
אמר לו, אתה תראה איזה דיבור. תחיה בבית בלי מזוז יותר, אמר לו. אמר לו, והרב יורם, המערב לך. מחלוקת תחת לא תהיה בבית. תשמע, בן אדם הלך אחורה, פה לרב יורם, אומר לי, בלי מזוזות, אבל מזוזות. אני יודע, בתור אדם מאמין 60 שנה, שכל בית שמים מזוזה, לא? כן או לא? אז מה הרב יורם אומר לי, עושים מזוזות? אכל תסבוך של החיים שלו. לא ידע מה לעשות, מה, הרב זה, טוב, חיכה בצד, עוד פעם בא הרב, הרב. אמר לו, אני אמרתי לך משהו, נכון? זה לא חוזר פעם על דיבור. תוציא את המזוזות, תחיה בלי מזוזות, הרב מבטיח לך הבטחה עכשיו. מהיום, אין שום מחלוקת בבית. הכל יסתדר לך. הכל, אשתך פרחנית, הבית, הגיס חזר, הגרוש ההוא שקיבל את הסתירה, יחזור לבית, יבקש סליחה, יקיים את המצווה ברמב״ם, מחזיר גרושתו. אל תדאג, כל הבית יתהפך לטובה ולברכה. מה, הרב באמת? אבל לא בטח באמת. הרב אמר. ההוא לא הבין. תבין, הוא אכל תסבוך של החיים. אמר, תשמע, הוא לא זז משם עד שהרב יורם מסביר לו מה קורה. איך אני יכול לחיות בבית במזוזה? וזה הרב יורם אברג'ה. שאל את הרב עוד הפעם. אמר לו, רב, אני אשאל אותך שאלה. אם אתה עכשיו שם מזוזה בשירותים, מותר? אמר לו, חס ושלום, כבוד הרב. אמר לו, למה? זה פה שירותים? כן, תתקע מזוזה בשירותים. הצד פעם מזוזה במקלחת? לא. למה? לא תשימי, תנסי, זה טוב. צריך גם שמירה במקלחת. שלא מחליקים, שלא יחליקו, לא? כן או לא? תשימי מזוזה במקלחת. הרי מה התפקיד של המזוזה? לשמור. מה זה מזוזה? מה זה, איך זה שומר, דוד? איך המזוזה שומרת? יש שם המלאכים, ממונים, על שמירה. הם עומדים, ככה, סתכל. כל פתח של הבית הם עומדים. אתה לא רואה אותם, אבל הם עומדים. הם שומרים על הבית. הילד כמעט נופל, הם מגנים. אתה לא רואה את זה, אתה אפילו לא יודע איך. זה כמעט נשרף, בדיוק הלכתי להתקלח, השארת את זה על הדף, פתאום נדלק שם איזה אש, והמלאך ממונה שומר, שזה לא שרוף את כל הבית. המזוזות שומר, תפקיד שלהם לשמור. אם נשים בשירותים, אמר לו רב יורם אברג'ה, מה יקרה? יש שין ד', מלאך רע של שירותים, שנמצא בבית הכיסא. עכשיו מה יקרה? יהיה מלחמה. יקום השין ד', המלאך של בית הכיסא, יבוא למלאך של הפתח, יגיד לו, מה אתה עושה פה? זה טריטוריה שלי. אדוני, פה זה שירותים, זה טריטוריה שלי. אז המלאך הלבן נכנס למקום של המלאך השחור. מה זה יוצר? מחלוקת. פיצוצים. לכן לא שמים מזוזה בשירותים. עד כאן מובן? מובן. תראה מה אמר לו. אמר לו, תשמע, הבית שלך, בכל פתח אמר לו, יש טלוויזיה. כל הילדים שלך רואים סרטים והוא רחום. כל הבית שלך זה מקום, מדור לעבודה זרה. אז יש מחלוקת בין המלאכים של המזוזה לבין השינדלדים שמתייצרים אצלך בתוך הבית. הבנים שלך שם הם חברות שלהם, פגם הברית, בלגן, הבנות שלך יוצאות מקלחת הערומות. אז יש מחלוקת בין המלאכים הנבנים למלאכים השחורים. לכן מה אני הצעתי לכבודו? תוציא את המזוזות. ואז מה? אומר הרב יורם שם בצור ירום, אוויר היה מהזוהר. הוא אומר, אם יוציא את המזוזות, הכל יהיה לו דבש בבית. שום מחלוקת לא יהיה לך. אני והרבנית עברנו הרבה מקומות והרבה עניינים, אז יום אחד באנו לילה, תעשו את זיכוי הרבים, עוד לא היינו שם הבית וזה. אז הזכרנו בית. זוכרת אבי להרבנית, הגדולה, הכנסנו לאן מזוזות. הרבנית אומרת לי, אין מזוזות. אמרת אולי בחדרים יש. אבי לה לפנים, ענקית. פריחה קדימה, מאחורה, אספה, בתיך, עניינים. איזה 13-14 חדרים בבי לה זאת היה. לא היה מזוזות, אחי. שאלתי את הבן אדם, מה, איך הבית? הוא אומר, אני רואה ברכה של החיים מהבית הזה. תראה איזה הפוך על הפוך. הוא אומר, זה כאן מזכיר אותו רבי חיים, 5,000, אומר לי. 5,000 יומית, בקיץ. שבת 15,000, אומר לי. חמשוש 15,000 הבית. אני עם ברכות רואה מהבית הזה. אמרתי לעצמי, בונה, איך הבן אדם רואה ברכה מהבית? זה לא בסרל, אחי. הוא אומר לי, אין, אני אומר לי, כל פעם אם אני אשים מזוזה, אומר לי, כבר ככה 5 שנים. אבל הבית עובד אש, הוא אומר לי, אש. תראו מה זה, יש כל המסיבות פה, הוא מחייך, אומר לי, כן, חופשי. בית של הסמך מהם, הכניסו אותי ואת הרבנית. אני, אין לי בעיה, אני עושה קריאת שמע, אני נופל כמו סלע על המיטה, אחי. הרבנית, כל הלילה הייתה צריכה להילחם ממלאכים, אני יודע מה היא עשתה שם. השתבח שמו של המלך. קמנו בבוקר, ברחנו משם. אבל איך הבית עובד, אופיר? איך הוא עובד? גם השטן יכול לפרנס אותך, אחותי. מה הבעיה? הוא גם פרנס. למעלה בשמיים אומר בעל התניא, יש שתיים מפרנסים. אחד זה בורא עולם משתבח ויתעלה שמו לעד.
שני מי זה? סמי, הוא גם פרנס. תלוי מאיפה אתה רוצה את הפרנסה, מאיפה אתה רוצה להתחבר, מאיפה אתה רוצה לקחת את השפע. מפה או מפה, אתה תחליט. לכן, אחים יקרים, כשבן אדם אצלו, הדרך בבית היא ישרה. האישה מבינה את העניין, זורמת עם בעלה. הבעל זורם, ודאי שהבעל ודאי צריך לעשות רצון האישה, שמח אותה, לעשות בשבילה כל מה שצריך, זה דברים פשוטים, שלום בית, זה דברים שהם דאורייתא, פשוט, כן? אבל ברגע שיש חיזוק בבית, בפרט בנקודות של הצניעות, הדברים האלה, יש פרחה בבית. אתה יודע מה זה פרחה? בורא עולם עושה סייעתא דשמיא מפחידה על כל הבית. הילדים, הזה, הכל מסתדר, הכסף מגיע מפה, הולכים משם, הכל מסתדר. לכן, אומר רבי יואל מסתמר, באמת, אומר רבי יואל, איך יוסף הצדיק הצליח לשרוד 22 שנה במצרים, לא לחטוא פעם אחת בברית, לא לחטוא פעם אחת בעיניים, איך? שואל רבי יואל מסתמר. הוא אומר, איך? הוא אומר, פה בפרשה שלנו, הקודמת, אמרו לאבא, אבא, עוד יוסף חי, והוא מושל בכל ארץ מצרים, אבא, יוסף הצדיק חי, תשמח, הוא מושל בכל ארץ מצרים. מה כתוב שם? ויפג ליבו ולא האמין להם. אומר רבי יואל מסתמר, למה לא האמין להם? מה, השבטים אומרים לך, אבא יוסף חי, מה זה לא, מה זה לא האמין להם? מה זה ילדים? וכשהוא את יוסף, מה הוא אומר לו? אמות הפעם, אחרי ראותי פניך. מה? מה? שעודך חי. אמות הפעם. אומר רבי יואל מסתמר, פה מרומז לנו כל תהליך התשובה של הבן אדם. איך? כשהם באו אליו ואמרו לו, אבא, תשמע, יוסף חי, הבן שלך שאתה כל היום בוכה עליו 22 שנה, הוא חי, הוא מלך הכל מצרים. ויפג ליבו, לא האמין להם. מה זה ויפג ליבו, לא האמין להם? אמר, יודע אני שהוא חי, כי אני מאמין לכם, אתם לא שקרנים. אבל, עדיין, אני לא יכול לשמוח. למה? כי אם הבן הזה לא הולך בדרכי השם, הוא נמצא בין המצרים, בחברה רעה, את יש לך חברה אחת רע, חמש טובות אחת רע. הרע הזאת, כמו שאת נפגשת איתה, היא מפילה אותך. תגידי לי שלא. רק דיבור איתה, יש לך איזה מישהי בטלפון, רק מדברת איתה, היא מפילה אותך. אפילו מדברת איתך לאלוקים, סתם דיבור היא מפילה אותך. אומר רבי יהושע פינטו הצדיק בספר, יש אנשים שהם מרכבה לטומאה, שהם ישמעו. רק להגיד להם שלום ברחוב, מפיל אותך. רק לשמוע מהם דיבור, מוריד אותך ברוחניות. אז אומר יעקב אבינו, אתם אומרים שהבן שלי חי במצרים, אבל מה? איך אפשר לחיות בין הרשעים האלה? זה מצרים, כל הניאוף, כל הכישוף זה שם. ויפג ליבו. אני לא שמח, מכילה. חזק הוא ברוך, הוא חי, אבל בשבילי הוא מת. למה? כי אם הוא שם לא הולך בדרך השם, אז מה? הוא קרוי מת. אבל כשהוא רואה אותו בפנים, השתבח שמו, מה הוא אומר? אמות הפעם. אחרי ראותי פניך, אותך חי. מה זה אמות הפעם? אמות הפעם. אומר יעקב אבינו לבן שלו יוסף. אני יודע איך שרדת. בן שלי, 22 שנה בחברה הכי רעה בעולם. איך? אמות הפעם. מה זה אמות הפעם? מה הפשט למות? איך מתים בפעם? מה זה אמות הפעם? אומר רבי יואל, כתוב ברמב״ם. שאחד מהעבירות הכי חמורות שיש, זה חילול השם. למה? כי הגמרא מסכת יומא אומרת, ארבעה חלוקי כפרה יש. על כל עבירה יש תשובה בסוג אחר. אם אדם לא עליכם עשה חילול השם, אז הגמרא אומרת, מה הכפרה של זה? תשובה, יום כיפור, ייסורים ממרקים. מיתה מחפרת. על חילול השם, לא עליכם, צריך למות. שיש יתחפר לו. על חילול השם צריך למות. אומר רבי יואל, למה החטא של חילול השם הוא חמור ביותר, הוא כמו פגם היסוד. איך מתקנים? מה, אני אמות? לא. תעשי מצוות במסירות נפש. תגידי לבעלך, אני עכשיו עושה, לא יודע, נגיד סתם דוגמה, סעודה פה, נגיד אני עושה תמידי חמים, נגיד סתם דוגמה, נגיד שכולנו פה תמידי חמים, סתם אני נותן דוגמה, כן? ואת יודעת שאתה איזה בשתנית גדולה. וקשה לך וכו', בגלל שאתה תמיד התרגלת לקנות דברים בחוץ, או לא יודע מה, את חיה על ג'אנק פוד, או חמתך, או הסבתא, או הסבא, או אליהו נביא עושה בשבילך את הסופגניות, הקיצר קשה לך. אבל את אומרת לבעלך, תשמע, אתה מביא לפה עשר תמיד חמיש סיום מסכת? כן, אני מכינה את הדגים, את הסלטים, את הבשר. אבל בשבילך זה כמו למות.
להתחיל לחתוך, להתחיל זה, השום, הבטיח, השמן, את לא יודעת איך להכין את הבשר הזה, את מתקשרת. המצווה הופכת להיות כולה מוות. עמותה הפעם אחרי ראותי פניך, עודך חי. למה אתה חי, בן שלי? כי אתה 22 שנה מוסר נפש. ומול מסירות נפש, שום עבירה לא יכולה לעמוד. היית חוטא בפגם הברית עד עכשיו? כן. עכשיו תקרא קריאת שמע בדבקות. תתפלל בדבקות, אתה מוחק את זה. הלכת כל החיים שלך בפריצות, תקחי מצוות, תקחי צניעות, תמסרי על זה נפש. תקחי תפילה, תנעלי על זה. תגידי לבורא עולם, אולי כנראה לא זה, אין מצב, אני מכניס למשהו הפה בלברך. אין מצב, אין. אני לא יודעת מה מברכים על זה, אולי כנראה לא אוכלת. עד שיגידו לי מה מברכים. זה מסירות נפש. בכלל, אני מאוהבת מתוקים וכאלה, אתה מבין, כשבעלה יושן עם הרביצה הכי חופשי, סופגניות, לביבות, אחי, עזוב אותך. שלא תספר לך סיפורים. אחרי הסיפורים, תשמע, אני פשוט זה, אני אשמעתי בגלל הלידות, כל מיני סיפורים כאלה, עזוב אותך את הסיפורים. אחי, שים עליהם מצלמה נסתרת, כל אותה בלילה, אחי, גלידות, מגנומים, מרביצה, הרי רובשי, רק אתה לא רואה, זה פדיר, אתה מבין? אתה פתאום 2:30 בלילה, אתה קולט, שומע אז משהו נפתח, אתה פותח את המסך, יש היום מצלמות, שזה בתוך הטלפון. אתה קולט את אשתו, אחי, היקר, יושבת על ה... יש היום שתינו, במקררים, יש את הלמעלה הזה של פעם, שיש את המקפיא. ויש שם גם מקפיאים קטנים, שאתה שם פה. הוא רואה אותה במחסן, במקום של המקפיא יושבת, אחי, מרביצה, אחי. הוא בשוק. הוא אומר, מה זה? הוא בא אליה, הוא אומר לה, בוא נה, 2:30 בא אליה, הוא מתקיל אותה. מה את עושה? היא אומרת לו, עמותה הפעם אחרי המגנום הזה. מסירות נפש על המגנום, אחי. חייבת לאכול את הסופגניה הזאת. אז אותו דבר, תעשי מסירות נפש על המצוות. כי המסירות נפש, אומר רבי יואל מסאטמר, היא מתקנת אפילו את הפגם הכי קשה בעולם. איזה? יסוד. איזה? חילול השם. על חילול השם צריך למות. לא, אבל אני אעשה מסירות נפש. אני לא תמות, תחיה. אתה תחיה, אתה לא תמות. למה? כי אתה מוסר נפש. הוא מוסר נפש על התורה, הוא מתפלל במסירות, הוא נלחם. כל הזמן מלחמה. מלחמה, היא נלחמת כל יום, היא נלחמת מחלה של התפילה. הילדים שגים אותה, הוא צועק, הילד הקטן צועק, זה משם, זה פה, 400 טלפונים, היא אומרת, רק עוד לא התפעלתי שחרית, אבל מכל הכיוונים באים איתו, מוסרת נפש, מה? מוסרת את כל הטלפונים, בוא נעשה עבודה, שום דבר. שמה את הכל שם, נכנסת לתוך החדר, סוגרת את החדר, לוקחת סידור, בום, 40 דקות עם אלוקים. זה לא מסירות נפש? זה מסירות נפש ברס בנינו. הילדים צועקים, מה הוא אומר, זה הוא אומר, אבל יש זמן שצריך להיות עם השם. וזה נגמר הסיפור. זה נקרא למסור נפש. כשמוסרים ככה נפש, אומר רבי יואל מסאטמר, מה עושים? מתקנים את כל התיקונים האפשריים. עכשיו זה בכלל להיכנס לדרך אמת. רק עכשיו חזקת בתשובה. כל השנים לפני, מה זה היה? זה היה כף הדמיון. כמורה כפרו. כף הדמיון. חשבת שאת בתשובה. אחרי גם לא הבנת את בעליך אף פעם. עוזר לך חימורות, אומר לך סיפורי, אומר לך עניינים, מה את נמצאת אחורה? מהשנות אור. מה אתה זה? מה אתה תשאר פה? מה אתה הולך? מה זה שיעורים האלו? מה... אבל תקרב אותה, אחי. תן לה לטעום מהאור הגנוז. תן לה לטעום מהקדוש ברוך הוא. תן לה לטעום מה זה מצוות ומסירות נפש. וואלה, כי תהיה יותר חזקה ממך פי מאה, אחי. זה מציאות. אישה, יש לה כוח הרבה יותר חזק מגבר. תדע את זה. כי אישה, כשהיא מתמסרת לדבר, זה בלעדי. 100. אישה, היא מתמסרת לאלוקים, זה 100. אין לך ציצה לאישה עם אלוקים. למה? כולנו אומרים, וגם ככה אומרים גם ברחוב, תשמע, האישה זה המראה שלך. כן או לא? כולם אומרים את זה, נכון? ככה, האישה זה המראה שלך. היא תקן אותך, היא המראה שלך. נכון? באמת אישה היא באמת מראה של האדם. אבל תחשוב, מה זה מראה? במראה יש פלוס מפחיד וגם מינוס מפחיד. שים לב, האישה זה כותביתי. אם אני אקח עכשיו מראה, מראה. ואני אשים את המראה הזאת מול תמונה, שבתמונה הזאת יש את רבי יושיעו פינטו. מה יהיה בתוך המראה? את רבי יושיעו. כולו יש שם או רק חלק ממנו? לא, מראה מול תמונה. כולו יהיה. כל התמונה תיבלה בתוך המראה, נכון או לא? יפה. אם אני אקח את המראה הזאת ואני ארד לקניון, ואני אשים אותה שום מול בגדי נשים, מכל הבר מינן שיש שם, מה יהיה בתוך המראה? כל הסירחון של הקיוד יהיה במראה, כן או לא? שים לב מה זה אישה, אישה זה מראה. אישה, אם אתה מביא אותה לעבודת השם, לשיעור תורה, אתה מביא אותה לתפילה, אתה מביא אותה לקברות צדיקים, נכנס בתוכה כל הקבר של הצדיק. נכנס בתוכה כל הדברי תורה. נכנס בתוכה כל הדבקות. אישה עושה כלים, דברת עם אלוקים,
זה מפחיד מה שאני אומר, אבל אני לא אומר את זה בשמי. הרב דוד פינקוס אומר את זה. אישה מתבודדת עם אלוקים, בזמן שעושה כלים. היא מדברת עם אלוקים, עכשיו היא הופכת להיות מראה. אתה יודע מה יש בתוכה? אלוקים. כי אין לה מחיצה לאישה. זה לא אתה גבר. אין מחיצות. אם אישה רגילה בהתבודדות בלדבר עם אלוקים, והיא מפנה את ליבה לשם, הקדוש ברוך הוא מתעבר בה. זה מפחיד. אבל אם אשתך כל היום בקניון, אחי, אז סוזן מהקניון, אתה מכיר אותה? מישל, מישל מהפרפומריה בקניון, מישל עם הציפורניים של מלכת שווה, אתה מכיר? זאת השם ישמו, כמו על המדיוז, של הציפור, מפה עם חבת האור. תח! השם יצילנו. אז זאתי, מישל הזאתי, רחמנה ניצנן, נכנסה בתוך אשתך. אתה רואה שאתה חוזרת הבית, אומרת לך, תשמע, אתה לא קונה לי כלום. טוב, אומר, בוא, רוח שערה, מה יש לה זאתי? אתה לא קונה לי כלום, למה אתה לא מביא לי? אתה לא עוזר, אתה לא זה, אתה חתיכת זה, לך לי אמא שלך, אבא שלך. ומה קורה פה? תבדוק איפה הייתה לפני חצי שעה, בפרפורמריה אצל מישל. אתה מבין? היא חדרה לתוך המראה, היא חוזרת אליך אחרי היקר, אתה קולט מוחה, זאב ערבות, פרייר אחי. היא יורה, מובחת, יורה במקום, מאשימה אותך, נזכרת לפני 8 שנים שהיא עובדת עליה מתנה ביום הולדת. בוא נה, אתה עדיין זוכרת את זה? כן! ואל תדאג, היא אומרת לך על זה. אתה אומר, תגיד לי, מה היא רצינית? אתה לא זוכר מה אכלתי אתמול. 8 שנים זה יושב לה, אתה מבין? בכלל הייתי חולה בזמן הזה, גמור במיטה, אין קו זכות, אין קו זכות, הוא אומר לך, קו זכות. לאמא שלך אתה הולך לאמא שלך, קנית לה לאמא שלך. נעליים ב-10,000 הבאת לה. אתה אומר לך, נעליים היו במבצע איזה 10,000, מה מדבר? אתה אומר, מבצע, בראש שלך מבצע, אומרת לך. אתה קולט חירפון כזה, אל תענה לה, תבדוק בטלפון לפי הייתה לפני כן. זיהוי שיחות, מישל מהפרפומריה, זה הבעיה. משם זה בא, אחי. נמצא שאצל האישה זה כותבי. זה או שהיא בקדושה המותק שלי, או שהיא בתומה, אל תתבלבל. ויכול להיות גם כסביר ראש בתומה. זה לא אומר כלום. או שהיא בקדושה, או שהיא בתומה. במי זה תלוי? בך. אתה יודע למה זה תלוי בך? שאלתי למה. שאלה חזקה. אני אגיד לך. כי האלוקים אמר בתורה, ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. אלוקים נתנו כוח האנשים למשול בהם. לא למשול כמו שאתה ראית בסרטים של אנטונלה. בואי לפה תעשי. זה סטרה אחרי, זה קליפה זה. בדיוק הפוך, אני מה שאשתי מבקשת אני נותן לה. הכל, הכל, כל מה שהיא רוצה. הנה היא פה, תגיד. כן או לא, רבנית? אה? רבנית צדיקה. כל מה שהיא תגיד, גם אם תגיד לי מחר, אני לא יודע מה אני רוצה. אני רוצה וילה, לא יודע, פה, בברני הבית דונם. והיא באמת, היא תרצה והיא תגיד, אני רוצה באמת, אני הולך לשדה, הופך את העולם. מביא 10 מיליון, אני בונה למה שהיא רוצה. למה? כי אצלי השכל הוא פשוט, כי אני מבין שאישה זה שכינה. ואם היא ביקשה משהו, זה הקדוש ברוך הוא ביקש. אז אין לי שאלה בך כלפיה. כל מה שהיא מבקשת, קחי. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקול ה... אתה איזה אישה אחת שמעת השיעור שלי ככה בקטע הזה, אתה מה זה מבסוט, התפרחרית, אמרה לי, מסודרת. חזרה הבית, אמרה לי, בא, תביא את זה, תביא את זה, אמרה לה, בוא נה, מה קרה לך? אמרה לה, אדוני, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. אמרה, ואת קוראים לך בכלל בלה, לא שרה. הרב התכוון לשרה. שבוע אחרי שולחת לי אס-אמס, אני עושה שינוי שם. לא הבנתי מה היא רוצה בכלל. אתה מבין? אז אין בעיה, צריך לשמוע בקולה, אבל באמת היא גם צריכה להתנהג כמו שרה, לא כמו מדונה, אתם מבינים? כן. בפרט לא מישל מהפרפומר, אופיר, תיזהר מזה, אחי. למרות שהרבנית שלכם כבר לא הולכת לשם, אבל תיזהר, אחי. זאת היא שם, כל מי שיחס לפרפומר הזאת יוצא עם קרניים, אחי. שם יצילנו גם מהטלפון, אחי היקר. אז אומר הרב, אומר רבי יואל החסיד הפריש הקדישה, אומר, איי, המסירות נפש של המצוות. המסירות נפש. זה מכפר לאדם את כל העוונות, בפרט הפגם הידוע, וזה שנותן לאדם כוח לענייננו, עמידה בניסיונות. 22 שנה בן אדם לבד בן 17, שיא היופי של העולם, רך, בלי ישיבה, בלי אבא, בלי אחים, בלי בטיח, בלי כלום, זרוק בכלא. איך הוא לא התאבד בכלל? מה נתן לו כוח לעמוד בניסיונות? הוא אומר, רבי יואל מסתמר, מה נתן? הוא מסר נפש על מצוות. תראו עכשיו לאן הרב, לאן מורנו הרב מעביר אותנו.
מי מהבנות פה הצדיקות קורא ספר דברים בשבת, שתרים את היד? מאיה, כמה קורות? כולם קורות? צדיקות, השם ישמח להם את החיים. תשאלי אותם, מי מהם קורא את התפילה של רבי יהושע פינטו בסוף? או שהם לא יודעות על זה בכלל. תביא לי את התפילה הזאת לפה, אתה יכול? כן. תביא את העיר רצון. לא, לא, לא. אה? עיר רצון, כזה. תאי רצון. טוב, אתה זה... תשמעו, צדיקים, צדיקות. צדיקות, אני רוצה לקרוא לכם בעיר רצון משהו. מאיה, תגידי להם שישמעו את העיר רצון הזה, ואז נסביר להם איזה משהו. תראו, זה עיר רצון, מורנו הרב כתב קצר על ספר דברים, שכל אחת פה שהיא תקרא אותו בשבת, אם היא תסתכל מה היא קורה, היא ביום הראשון שהיא תקרא, כאילו בשבת הראשונה, אחרי שער השבת היא כבר לא תקרא את זה יותר. אם היא אמיתית. שאלו אותי למה, בנות? למה? יפה מאוד, נגיד לכם. תראי מה כתוב ותגידי לי אם את יכולה לקרוא את העיר רצון. שימי לב. עיר רצון לפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, המלך גדול, שומע תפילה, עדיך כל בשר יבואו, שכל התפילות אשר התפללתי וביקשתי והתחננתי, יבואו ויעלו לפניך דרך תתקנה שערים, אשר עבדך נאמן ביתך משה רבנו, סלל ובנה מסילה, שבה יעלו התפילות עד כיסא כבודיך. טוב, זה בסדר. עכשיו שימי לב. סלח לי אבי אם חטאתי, ואם אביתי, כי לתקן באתי ואו לקלקל, אך צער הגלויות ואו לשעיבוד פיזור הדעת הפרנסה, הם בעוכרנו. בסדר. עכשיו שימי לב. אך ליבי שלם עם בוראי, ומוכן אני למסור את נפשי באהבה מרובה, ולתת את חיי לארבע מיטות בדין, סקילה, שריפה, ערק, חנק, ואין אני רוצה שכר, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. הכל לכבודך להקמה שכינת מאפרה. מי שהיא אמיתית, כשהיא תגיע לקטע הזה, אמיתית, זה שהיא קורה, היא מבינה מה היא קורה, היא כבר לא תוכל לקרוא את זה. גם יש פה איזה מישהי שמוכנה לתת את עצמה עכשיו לקדוש ברוך הוא בסקילה, שריפה, יקח חנק, שתרים את היד. אה? מה, יש דבר כזה, מאיה? אה? הנה, אופה. שמתם לב? אז רק רגע. בטח, גם גברים לא, ודאי. אני בכוונה. ודאי. קשה. מקבלים את זה, אבל גם זה. קראנו את זה פעם אחת היום, אני לא קורא. זה הרב. השבת קראה. לא קוראת, לא קוראת. מה נקראת? זה בלי כוונה. בעיר רצון. בעיר רצון, קראה. אה? שאמרת עד הכל בסדר? זהו. לא, אבל הרב, לא אפשר. אני גם קורא מה שקורה, הוא קורא מה שקראתי. הוא לא קורא את זה, הוא מחמתי. לא קורא. לא, אתה קבל את זה. אמיתי לא יכול, לא קורא את זה. אז תקשיבו, תקשיבו, תקשיבו צדיקות, תשמע, תשמעו, יש לנו, מאיה, תשמעי, תשובה על זה, תשובה על זה לאן השאיפה להגיע, ואז אתם תבינו בכלל איפה רבי יהושע פינטו בכלל נמצא, ותבינו איזה זכות זה בכלל שאתם קוראים בכלל ספר דברים, וזו זכות שהגברים שלכם פה, ואני ביחד גם תלמיד של הרב, למה אני? כולנו תלמידים של הרב, וזו זכות זה בכלל שאתם קרובים למאדם הזה. בואי תביני, הרב כתב בפרשת שבוע, בסוף של הפרשת שבוע,
על המילים שיעקב אמר ליוסף, עמות הפעם אחרי ראותי אותך, אותך חי, אמר רבי יהושע פינטו הביא את האריזל, שהארי הקדוש אומר שכשאת קוראה קריאת שמע, ואת אומרת שמע ישראל, השם יוקינו השם אחד, אז במילה אחד את צריכה לכוון בדלת האחרונה, שגם אם יקחו את נשמתך במיטה משונה, בסקילה או שריפה, או הרג או חנק, את מוסרת עכשיו בשמע ישראל את הכל השם, ואת מוכנה למות על קדושת שמו יתברך. סתם אם יגידו לך, אבון של עבודה זרה, גילוי עריות, או סקילה, או שריפה, תגידי, שרפו אותי. לא עושה את זה. ככה את צריכה לכוון, זה עכשיו האריזה לא אומר, כן? הארי הקדוש, זכותו לגן בעדינו. אומר הארי הקדוש, ככה את צריכה לכוון בדלת של אחד, של שמע ישראל. סקילה, שריפה, הרג חנק. טוב. זה גם קשה מאוד מה שאמרתי, כן? מי שרוצה לכוון באמת. אבל הארי הקדוש אומר, אפשר לעשות. אבל הנועם מלימלך אומר, מביא את זה הרב פינטו, שכל רגע פנוי שיש לך בחיים, בבית, רגע פנוי, ואת עכשיו לא לומד תורה, לא מתפעלת לו כלום, יש לך רגע פנוי. תחשבי שכאילו כל המקום הזה אש, אש. ואומרים לך, תשמעי, או שתחווי לפסל, או תקפצי לאש. אומר הנועם מלימלך, תחשבי שאת נכנסת לתוך האש. אומר הנועם מלימלך, זה דבר עצום. למה? למה? קודם כל באותו רגע נחשב לך, אם את מכוונת אמיתי, שכל העוונות שלך מתחפרים, מכה. טוב, זה מפחיד. למה? זה כמו מיטה. שתיים, זה מתאר לך את המחשבה לגמרי, מסיר את כל הפחדים, דמיונות, הכל, הכל, הכל מכה אחת. הכל נשטף ממך. זה נועם מלימלך. החתם סופר כותב, מביא את זה אדמו, וככה רבי יהושע פינטו מכוון. הוא מכוון את מה שאמרתי לכם, זה רק התחלה. תראה מה חתם סופר אומר. חתם סופר אומר, תגיד שמע ישראל, השם יוקינו השם אחד. תכוון סקינה, שריפה, הרג חנק, חזק וברוך. תכוון אש, חזק וברוך. אבל, אומר החתם סופר, תכוון עוד כוונה. מה? ריבונו של עולם. לא רק סקילה, שריפה, הרג וחנק, אלא גם את העולם הבא שלי, אם אתה רוצה, כך. אני מוכן פה להישרף, אני אומר לכם דבר קיצוני עכשיו, פה להישרף ולמעלה לשבת בגיהנום, נצח, אם זה הרצון שלך. זה חתם סופר. חתם סופר אומר, אם אתה מוכן לתת גם את העולם הבא לאלוקים, זה נקרא לאהבה את השם בכל לבבך. בכל נפשך ובכל מאודך. חבר'ה, זה מחשבה, מה שעכשיו אמרתי לכם, ודאי שאנחנו לא שם, בנות, לא רק שאתם, לא, גם אני לא שם, נו מה, אבל רבי יהושע פינטו שם. בגלל זה, הרצון שלו, זה הרצון שלו. אתה מבין? אתה מבין מי כתב את זה? זה הוא, זה הוא. אני דיברתי איתו על זה כמה פעמים, אמרתי לו, הרב, אתה מפחיד. אני יושב איתו לבד, פעמים מדבר איתו, זוכר לדבר איתו. פותח לי דברים קצת, אתה יודע, וזה. אבל אני אומר לו, הרב, זאת אומרת, אני בהלם, אומר לי, רבי חיים, מה אתם חושבים? אמרתי לו, הרב, אתה בנם הכי מפחיד שיש בעולם. הוא מחייך. הוא אומר, למה מפחיד? ככה הוא אומר לי. זה עבודת השם, ככה הוא אומר לי. בשבילו זה כמו לאכול תפוז. כמה פעמים דיברתי איתו במנהטן, במצבים קשים מאוד מאוד שהוא חלה וזה. וכל היה את כל הרדיפה פה, עלה פה בארץ, ולכלכו, וכביש אוחד ובטיח, ואני, וזה, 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 ודיברתי איתו, ובחדר לא שמע לה, והוא התחיל לבכות, הוא בכה. הוא הרים את הידיים ככה, אמר לי, הידיים האלו, זה לא הידיים שלי, זה ידיים של רבי חיים פינטו הגדול. 30 שנה, רק צדקה, חסד, חסד, חסד. איך הם רוצים לעצור לי את הידיים? הם רוצים לעצור לי את הידיים, התחיל לבכות, מה זה בכי? אז אני אמרתי לו, תשמע הרב, אל תגיע לארץ. אם אתה מגיע לארץ, זה נגמר, זה לוקחים אותך שם. וקוראים לזה הרב, הם יפגעו בך הרב, הם זה, הם זה, אתה יודע, הוא פתאום כמו זה אריה, אתה יודע. הוא היה בכלל במיטה חולה, אחרי ניתוח. הוא ככה יצאו, הסתכל עליו, אומר לי, רבי חיים, מה, מה? ככה הוא עושה לי, מה, מה? מה, מה? מה, למות? ברוך הבא, השטן, ככה הוא עושה לי. עכשיו, אומר לי, עכשיו אני מחכה, עכשיו שיקח אותי. עכשיו, ברוך הבא, באהבה, בשמחה. אומר לי, כל החיים אני מחכה לזה. אומר, אנחנו מתפללים קבוע, רבי חיים. מתפללים קבוע שהשם ייקח אותנו במוות על קידוש השם. תשמע, אני קיבלתי פצצה. הבנתי שהבן אדם הזה, אני והוא, המרחק זה 100 מיליון קילומטר. הוא אומר לי, מתעדה, אומר לי, ברוך הבא. ברוך הבא בטח, שיבוא עכשיו, אומר לי.
אז הבן אדם נמצא במקום אחר, חבר'ה. אבל תחשבו, כולכם פה מחוברים לצדיק המפחיד הזה. ותדע, הצדיק הזה, הוא נשאר פה, מזמן היה צריך להסתלק. הוא נשאר פה רק בשביל לעשות תיקונים של משיח. כי כל המהלך של רבי יהושע פינטו זה רק בבחינה של ביאת משיח. וכל עצה שלו ספר דברים, אחותי, וסק, וכל אי רצון שלו, וכל בשור מיום אל יום, היום זה פרקי שירה, וכל דיבור שלו, זה פותח לך את כל השערים בעולמות העליונים. הוא אמר לי, רבי חיים, כך הוא אמר לי בדמעות, תדע, הסידור שלי, הוא אומר לי, אדם מתפעל בסידור שלי, ויש לך מתפעל בסידור רגיל. הוא אומר לי, הסידור שלי, רק אתה פותח אותו, הוא פותח את כל התרע של הרקיע. הוא פותח את הווילון של הרקיע. הוא אומר, אני בכיתי בכלא בחיות שליש, על כל הלכה, על כל דיבור בסידור. אני ערב, כל התפילות מתקבלות, הוא אומר לי. אני ערב, אומר לי, הכל נכנס. תשמע, זה לא פשוט. זה דיבור מפחיד. זה רב יהושע פינטו. אז כשאתם מגיעים לעיר רצון הזה, מה תגידו? תגידו זקני, זה הנקודה. זאת אומרת, הגעתם לנקודה של, סלח לי אבי, אם חטאתי, אביתי, פשעתי, אין בעיה, כי לתקן באתי ולא לקלקל, אך צער, הגלות ועול השיבוד, פיזור הדת וכו', אך ליבי שלם עם בוראי, ואז תגיד כך, זקני, שליבי יהיה שלם עם בוראי, זקני, שיהיה מוכן למסור את נפשי באהבה מרובה אליך. זקני, הבנת? אז אתה גם לא משקר, את לא שקרנית. זקני, אני לא שם. אבל אם זה האמת, אז זכה אותי לאמת. זה כמו שהיה מעשה עם הבעל שם טוב, שישמח אתכם מאוד, הבעל שם טוב היה בדרך לארץ ישראל. אמרו לו מהשמיים, אל תלך, כי השטן יהרוג אותך בדרך. אבל הבעל שם טוב אמר, הוא חייב לראות את אור החיים הקדוש. רבי חיים בן עטר, זכותו לגן בעתכם בעד כל עם ישראל. הוא רצה להביא משיח. בדרך היה עצירה באינסטנבול. כשהוא עצר באינסטנבול, אחים יקרים, זה היה יום אחד לפני ליל הסדר. יום לפני ליל הסדר היה עצירה 10 ימים באינסטנבול, ומי שממשיכים לארץ ישראל. הוא ירד באינסטנבול, נכנס לכנסת להתפלל. יום למחרת הוא אמר לבת שלו, עדל, תשמעי, תסדרי לאבא, לאבא שלך משהו רגיל, שולחן של ליל הסדר, מצות, עניינים, הבת הייתה צדיקה מפחידה, עדל. את יודעת מה אבא רגיל? היא אמרה לו, כן אבא. איפה אתה עמד? אני פה, בבית תפילה הזה. עכשיו אף אחד לא יודע שהבעל שם טוב נמצא שם, גם לא מכירים את הבעל שם טוב. הוא נמשך שם באינסטנבול באיזה בית כנסת. הוא מתפלל כרגלו. הוא מוציא את התפילה 3 שעות אחרי כולם, הוא מעריך בתפילה. תגיד, אני ליל הסדר, נגיד, כולם מסיימים בשעה 6-7, הוא 10:30 בלילה, כוסה עושה שלום. ואמר את התפילה, סיים, יוצא החוצה עכשיו, הוא צריך ללכת לבית שהוא אמור להיות לשהות בו. בא אחד השמשים, תפס לרב תיאת, חיכה לו, אמר לו, הרב, ניקח אותך, חג שמח, כבוד הרב, חג שמח, הולכים. הוא אמר לו, בדרך הם מגיעים לכיוון של לרחוב, ששם היה דר הבעל שם טוב ולי באותם ימים, באינסטנבול איזה 10 ימים, הוא רואה למפות דולקים מרחוק. אתה יודע, למפה דולקת, לפני 300 שנה, בתוך בית, זה בית של העשירים. הוא רואה את הלמפות, הבעל שם טוב חייך. נכנסו לתוך הבית, הוא קולט שלוחן, מתחיל פה, נגמר שם, כיסאות של מלאכים, של לואי ה-14, מצות, שפע אדיר על השולחן, זרוע של כבש, 3 חביות יין, הכל הגוטה של הגוטה, הבסט של הבסט. הוא נכנס, חג שמח, חג שמח, חג שמח, טק, תופס את הכוס קידוש, מתחיל לקדש ליל הסדר. מקדש את ליל הסדר, גומר את ליל הסדר, מתחיל, שולחן, קדש ורחץ, כרפס יחץ, כרפס, עניינים, טק, מגיע לקריאת האגדה. מתחיל לקרוא את האגדה בשמחה עצומה, ואז באמצע האגדה הוא מרים את הראש, הוא רואה איזה יהודי שם בסוף יושב. הוא אומר לו, הבעל שם טוב, מי אתה? הוא אומר לו, כבוד הרב, אני קוראים לי אורי. אני כך וכך. אני גר באינסטנבול. הגבאי של הבעל שם טוב קם, אומר לו, כבוד הרב, זה העשיר שתרם את כל הסעודה, את השולחנות, את הכיסאות, את הלמפות, את הבטיח, את כל מה שאתה רואה פה, תגידו, כמו סכום היום 50,000 שקל, 100,000 שקל, הוא עשה את הכל, לכבודך. מה, כן? כן, הבעל שם טוב קם, התחיל לרקוד. תפס אותו, אור זרוע לצדיק אחי, אתה יודע מה זה בעל שם טוב רוקד? זה המלאכים יורדים. כולם התחילו לרקוד עכשיו. ורוקדים, חצי שעה, 40 דקות, הבעל שם טוב הוא עולמות אחי. רבי ישראל הבעל שם טוב, זה נשמה מפחידה, יורדת פעם בכמה אלפים שנים לעולם. בתוך הריקודים, בתוך השמחה, הבעל שם טוב בשיא השמחה תופס אותו, אומר לו, אורי, מה אתה רוצה מהשם? מה אתה צריך? כבוד הרב, רואה אותי, אני מבוגר, אני
בן 60, כבוד הרב, 30 שנה אני מתפלל שיהיה לי ילד. אין לי. אני והאישה זה עקרים, אין ילדים. 60, הרב, אני מוכן לתת את הכל שיהיה לי ילד. הבעל שם אומר לו, כבר נתת. אני ערב לך. השנה יהיה לך בן, והבעל שם טוב יהיה סנדק. אני. הוא שמע את זה. במקום, בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך רבנו... שמחה של החיים, אור, עניינים, באמצע ריקודים, אבל שאתה שומע כרוז בשמיים. הרי הוא שומע הכל. הוא שומע כרוז שהבת קול אומרת, רבי ישראל בעל שם טוב, איבד את העולם הבא שלו. הלך העולם הבא. בעל שם טוב נעמד. הוא לא כמו אנשים הפשוטים, רק רוקדים ושמחים, הוא שומע. אז הוא שאל במחשבה, למה? אמרה לו הבת קול, למה? כי השיר הזה בא בגלגול שלא יהיו ילדים. ואתה נתת לו מילה, שיהיה לו ילדים. והטרחת את הקדוש ברוך הוא להפוך עכשיו את כל העולמות כדי לייצר לבן אדם הזה ילד. כי הוא בא בתיקון שלא יהיה לו, גלגול שעבר היה לו 10 ילדים, התיקון שלו זה שלא יהיה לו. וכך הוא אמור לפטר מן העולם. ואתה גזרת שיהיה, אתה הטרחת את אלוקים. אז ברקיע שאלו הדיינים, מי הטריך ככה את הקדוש ברוך הוא? הבעל שם טוב. פסקו לך בית דין של מעלה, אין עולם הבא. הבעל שם טוב אמר לבת קול, הבנתי. איך שהוא שמע את זה, בעל שם טוב הסתובב, אמר להם, ישמחו, בשמיים, יא, התחיל ריקודים במי יותר. לא רוצה עכשיו, הרב, מה עם הזה, מה עם האגדה, איזה אגדה, תמזוג מזיגות, הלאה, בום, שמחה, שעתם רק ריקודים. הבת של הבעל שם טוב יודעת שאבא שלה הוא שרף. אמרה לו, אבא, what's going on, אבא? מה קורה, אבא, לפני כן ככה, עכשיו ככה, מה? אבא. לקח את עדל לפילה, אמר, תרקדו, תרקדו, אני מדבר עם הבת. אמר לה, עדל, תראי, צדיקה, אני בירכתי אותו בשמחה שלי בלב, שיהיו לו ילדים. אמרו לי, למעלה, הטרחת את הקדוש ברוך הוא, אין לך עולם הבא. אז אני שמעתי, זה כולי שמחה. אמר לו, למה? אמר לה, כל החיים. כיוונתי. למסור לבורא העולם, לא רק את החיים, את העולם הבא כך. עזוב פה למות, סקינה, שריפה, זה קטן עליהם, זה צדיקים. את העולם הבא רציתי לתת, וסוף סוף זכיתי. למעלה הגדולה שמה אמרו לי, אין לך עולם הבא. אתה יודע מה זה עולם הבא של הבעל שם טוב? מספיק לכל עם ישראל, כל הגויים, כל התאילנדים אחי. וכולם יכולים ליהנות ממנו. היא אמרה לו מה? הוא אמר לה, על זה אני שמח. זה הכוונה של רבי יושב הפינטו. ואז הוא המשיך לרקוד, פתאום הוא שיהיה בוף, התפוצצות בשמיים. בת קול צועקת ואומרת למעלה, בעל שם טוב זכה לעולם הבא חזרה. למה? כי קיבל את זה בשמחה. כי קיבל את זה בביטול, בהכנעה, אמר השם, אתה שמח מזה? רק תשמח. שרוף אותי את השמח שאתה רוזק, אתה תהיה שמח. אמר, בעולם תנו לו, עכשיו בעולם הבא פי שתיים תתנו לו. חבר'ה, כלל ברזל אחותי הקרה, אצל בעולם, בחיים אין מופסדים. תביני את זה. תתחזקי, למה? כי אצל האלוקים אין להפסיד. להפסיד, את יכולה להפסיד ברמי לוי. שם את יכולה להפסיד. אצל מישל, שם יש הפסדים. היא רימתה אותך לגבי הלק, לגבי הבוסם, יצא הבוסם על הפנים. חזר את הבית, בסוף יצא בוסם חמוץ, את סולדת את הבשמים החמוצים על הפנים, את אומרת לבעלך, תיקח אותי עוד הפעם לקנות את הבוסם ההוא המתוק, אומר לך, מה, את רצינית, זה 1,000 שקל שמתי פה על הבוסם. תשמע, זה לא יצא על הפנים. אז דברי עם האמא פרפומריה, אי אפשר לדבר איתה. זאת עם קשורה, השם ישמור ללמד יוד, כולה ערומה באמצע החורף, אי אפשר לדבר איתה, אחי. מי יכול לדבר איתה? אבל עם בורא העולם אין מופסדים. זה הכוונה, חבר'ה. זה הכוונה, לתת את העולם הבא. שם הרבי יושב הפינטו נמצא. יהי רצון שנזכה להתחזק, אחים יקרים באמונה וביטחון חזקים בשם. נזכה להתחזק מאוד חכמים. נזכה שבבית שלנו באמת יהיה שלום ורעות. יהיה שמחה בבתים. קדושה וטהרה. נוציא מהילדים שלנו את כל הדמיונות של העולם הזה. לא נתבלבל לא מהמקרונה ולא מהחיסולים. מהחיסונים, סליחה. לא נהיה שמה. כי מי שנמצא עם אלוקים, חבר'ה, הוא לא נמצא במקומות האלו.